טוב, אנשים רוצים לפתוח עסק בתכשיטים, מישהו פה? מישהו רוצה להגיד לנו מה קורה? אנחנו נחכה כמה רגעים שאנשים יתחילו להגיע ונתחיל עניינים. אנחנו רואים, מה שלומכם היום? מה חיה היום? טלי, דברי איתנו. טוב, אנחנו אחרי הרבה מאוד זמן והרבה תהליכים אנחנו עוברים ומנסים להעביר לכם ורוצים להעביר לכם את הוובינר הראשון, השני שלנו. הרביעי, יניב שפירה. זה רביעי כבר נהיה? הרביעי, חברים, זה וובינר הרביעי. זה משהו שיש לנו בראש כבר הרבה זמן, זה סוג של חזון, אנחנו נדבר על זה בהמשך בעסק, אבל כשנצבר לך ידע ועם השנים, עם הדברים שאתה אפילו לא מודע אליהם, מגיע רגע שאתה פשוט רוצה ללמד, אתה רואה אנשים עושים סביבך טעויות שמחכים, ואתה פשוט רוצה להעביר את זה הלאה, וזה מה שאנחנו ננסה להעביר לכם פה היום כמה שאפשר. כמה שאפשר, כמה יותר ידע, בסוף יהיה לנו גם זמן לשאלות, לשאול שאלות, גם באמצע יהיה לנו אפשרות לשאול שאלות, הולך להיות ממש ממש יפה. הם ומה... רואים אותנו, יניב, אתם רואים אותנו? כל טוב, כן, נראה לי רואים את המצגת. את המצגת, אבל אותי ואת יניב. זה אני צריך לראות איך אנחנו עושים את זה, איך אנחנו עושים לראות את המצגת. הנה, יש לך פה וידאו. וידאו? כן, הוידאו עובד פה. הנה. עכשיו רואים. איזה כיף. אנחנו קצת שמאל לאחורנית, אבל כן, רואים אותנו, יפה. טוב, אני יניב. אני טלי, אנחנו בני זוג. מי שלא מכיר, אז כן, אנחנו גם בני זוג. 20 שנה עובדים ביחד. נכון, זה נשמע מוזר? אבל כן, 20 שנה אנחנו ביחד. גם עובדים ביחד, גם נשואים ביחד, גם מביאים ילדים, וגם הנה עכשיו מעבירים לכם וובינר, ואנחנו נמצאים פה בשעה כזאת איתכם. למה? כי זה חשוב לנו. נכון, הילדים שלנו בבית עכשיו, שלושה ילדים. אז נתחיל, טלי? יאללה, נתחיל. מתחילים את העניינים, טוב, אנחנו נוהגים לחבר את זה. People can see you. רגע, אנחנו צריכים עכשיו, רואים את המסך? אנחנו צריכים עכשיו את זה, נכון? אוקיי, רואים הקמת עסק מצליח בתכשיטים? זה הוידאו שכולם אמרנו אותך. מה? זה אנחנו צריכים, לא? כן. זה אנחנו בסדר, לא? כן, יאללה, תתחיל. וגם רואים אותך בוידאו. אוקיי, גבירותיי ורבותיי, אנחנו מתחילים את הקמת עסק מצליח בעולם התכשיטים. אוקיי. מה יהיה לנו היום בהדרכה? שורה ענית לי? יאללה. טוב, אנחנו מדברים מי אנחנו ולמה כדאי לכם בכלל להקשיב לנו. מה הבעיות הנפוצות ביותר בהקמת עסק בתכשיטים, וכולנו יודעים שיש בעיות בהקמת עסק בכלל, ואנחנו נתמקד יותר בנושא התכשיטים. למה אנשים נכשלים כאשר הם... מקימים עסק, יש הרבה מאוד סוגים של עסקים, לא קשור לתכשיטים או לא לתכשיטים, אבל יש פה כמה דברים שמהניסיון שלנו, יש לנו פה מה להגיד ומהניסיון. מהם האתגרים שאנחנו נתקלים בהם כשאנחנו מקימים עסק? מה יקרה אם לא תשנו את הדרכים האלה? אם לא תשנו את הדרכים האלה, רק דברים פחות טובים יהיו לנו. אתם יודעים, כמו שאיינשטיין אומר, אם אתה תמשיך באותה דרך כל הזמן, אז איך אתה מצפה שתהיה לך איזשהו שינוי? אם אנחנו רק רוצים ולא עושים שום דבר למען מה שאנחנו רוצים, אז ברור שזה לא ישתנה. מה היתרונות בהקמת עסק תכשיטים? יש הרבה דרכים והרבה יתרונות להקים את העסק הזה. ולמה דווקא עכשיו? אני תמיד אומרת, כדאי להתחיל להניע כל דבר בחיים. לא צריך לחכות למחר. הזמן עובר מהר והוא טס. מה גודל השוק? באמת? מה הפוטנציאל במחירת תכשיטים? מאוד חשוב לנו כדי לראות שנכנסים לעסק שהוא כדאי.
מה החלום, חבר'ה? כמו שלנו יש ויז'ן ואנחנו נמצאים איתכם פה, זה לא סתם, לנו היה איזשהו ויז'ן בראש, והגענו לכאן. אם אין לי איזה דמיון, אם אין לי איזה חלום שאליו אני שואף, אני לא אגיע לשם. אז אנחנו נדבר גם על זה. מטרות ויעדים, תוכנות פעולה, הצבת יעדים כנגזרות למטרות שלנו. אם אני רוצים להגיע למטרה מסוימת, אני חייב, חייב, חייב להביא לי מה המטרה שלי ומה היעד שלי ולאיפה אני רוצה להגיע. אם אני לא אעשה את זה, אני לא אגיע לשום דבר ולשום מקום. רגע, לא מצליחים להיכנס לי פה אנשים, שנייה. מדובר על מה החשיבות של עיצוב קולקציה, למה אני חשוב שיהיה לי עיצוב קולקציה בשביל להתחיל את התכשיטים של העסק שלי. ומדבר על עולם התכשיטים, יש הרבה מאוד סוגים של תכשיטים, יש הרבה מאוד חומרים, יש הרבה מאוד דרכי ייצור, אנחנו נפרוס לפניכם את כל הידע שיש לנו וכל הניסיון שיש לנו. יש פה אנשים שרוצים לפתוח עסק בתכשיטים או חושבים על זה, אני אשמח אם תרשמו לי פה תגובות. תכשיטים מזהב, תכשיטים מכסף, יש לכם כל מיני רעיונות לעשות תכשיטים. תכשיטים זה עולם ומלואו, מאוד מאוד יפה ומאוד מעניין. אז עוד מעט נספר לכם קצת עלינו. מה שאתם רואים פה למעשה, אנחנו משפחה, שלושה נפשות, יש לנו את הילד הגדול של שלושה ילדים, הילד הגדול בין 17 עוד מעט, 17 וחצי, ציבל, ציבל כבר צו ראשון. אומרים זה אבא, הוא לא תמיד יודע בדיוק את הנקודות. עוד שנה הוא בדיוק מתגייס, הוא רוצה ללכת לקרבי, ויש לנו בנוסף עוד שתי ג'ינג'ים חמודים, בגיל 15 ובגיל 11 עוד מעט הקטנה שלנו. כל הילדים שלנו אוהבים לגלוש, אוהבים לגלוש, אוהבים ללחם במגלים, אוהבים לקום בחמש בבוקר שש גלים, הם אוהבים ללכת ויש להם מטרות, זו המטרה שלהם, בבוקר רוצים ללכת, לגלוש ולהיות עם הגלים. אז בואו נדבר קצת עלינו. טלי, רוצה לספר עלינו קצת? שנייה, אני מנסה לעזור פה לחברים שלא מצליחים להיכנס, לא יודעת למה, בואו ננסה שוב. נהיה להם עוד הפעם, תלו, אוקיי. אז אנחנו רוצים לדבר קצת עלינו, יש לנו פה, אני לבד יש לי 25 שנות ניסיון בתעשייה, טלי מאז שהכירה אותי בתוך התעשייה עצמה, כבר איזה 20 שנה בפנים, נכון טלי? כן, אני הכרתי את יניב בתאילנד ואנחנו משם נהיינו זוג, ואמרתי טוב נו אני אעבוד איתו קצת, אבל הנה לעבוד קצת, התחתנו, הבאנו ילדים ותוך כדי אנחנו עובדים ומתפתחים והקמנו עסק. אז וזה היה לפני, כשאני התחתנו, זה היה 20 שנה, אנחנו ביחד 25, אני ויש לו עוד ניסיון עד לפניי, אני הכרתי לו כבר אומן מוכן, משם רק התפתחנו כדי לעשות, לבנות את העסק. אז יש לנו 25 שנה ניסיון בתעשייה, אנחנו הבעלים של הבית ספר לצפות, עוד מעט אני אפריד לי, יפרט לכם מה אנחנו עושים בבית ספר עצמו. לפני הרבה מאוד שנים, לפני יותר מ-17 שנה, פתחנו חנות בדיזינגוף בתל אביב. היה מאוד יפה ומאוד מעניין, היה מאוד כיף, עשינו את הבעלים תשקים בעיצוב אישי, יש לכם תמונות שם. הצגנו... סליחה, אני ניסיתי גם אני בעצמי להיכנס לראות שזה עובד. תמיד, זה עשה לנו רויום. הנה, אני יוצאת, אני יוצאת. הצגנו בתערוכות ובמכירות בארץ ובעולם, היינו בגרמניה, היינו ב... איפה היינו עוד? היינו בגרמניה, היינו בהולנד. בצרפת. היינו בצרפת. גם בארץ היינו בהרבה מאוד ירידים, אם זה בצפון, אם תקחו לכם פסטיבל הקלייזמרים בצפון. ואם תלכו בצפת, ואם תלכו לכם את פסטיבל הג'אז באילת, גם שם היינו, בתחילת דרכנו. היום יש לנו סטודיו, סטודיו לצורפות פעיל, סטודיו שמלמד קורסים של משרד העבודה, סטודיו שמלמד קורסים בקצב אישי, ויש לנו הרבה מאוד תוכניות לצורפים שרוצים להתמקצע, גם אם בתור משהו מקצועי, בתור משהו חובבני. אז תמיד אתם מוזמנים, יש לנו הרבה מאוד ידע בשביל להביא לכם. עוד משהו, טלי?
רגע, אני לא מרוכזת איתך, סליחה. כן, יפה, אתה מראה להם את הסטודיו שלנו, אתם רואים פה, אנחנו עשינו פה לחיים, בדיוק היה בראש השנה, עם כולם עם מסכות. היום אומר לי, רובן, טלי, אין איזה לחיים, לגלל זה שחזרנו, התגעגעו ליין, באותו ראש השנה אנחנו חיסלנו איזה כמות לא מוגבלת של בקבוקי יין, עם כל קבוצה, תקשיבו, יש לי שתי קבוצות ביום, ולפעמים גם שלוש. אז עם כל קבוצה פתחנו בקבוק יין וסיימנו אותו. אז זה חלק מהדברים שאנחנו עוברים כסטודיו לצורפות. גם עושים לחיים, שותים יין ואוכלים שוקולדים. אוקיי. קצת עליי, לא מזמן זכיתי ב-60 שנה למדינת ישראל, זכיתי בפרס של מכון היהלומים. ייצרתי תכשיט מאוד מיוחד, תכשיט שמשלב את העבר, את ההווה ואת העתיד של עם ישראל. התכשיט הזה זכה במקום שלישי, זה שילוב של רעיון, שילוב של מחשבה, שילוב של עיצוב ושילוב של ביצוע. זה תכשיט שנוצר עם יהלומים, יהלומים כחולים ולבנים בחלק העליון, כיתוב, דברים מסתובבים, תכשיט מאוד מאוד מעניין, והכל התחיל עם סקיצות, עם כל הרעיון שהיה לי בראש, ומשם זה יצא החוצה. טוב, מה יניב עושה, חבר'ה? נכון, בסופו של דבר יניב הוא האומן מבין שנינו, כל הזמן שואלים אותי למה אני לא רוצה ללמוד, אי אפשר, אני פחות בתחום האומנות, אבל יניב מתמחה בלעצב קולקציות, אנחנו מקבלים אצלנו בסטודיו מעצבות שרוצות פשוט לעצב את התכשיטים, הן לא רוצות להכין בעצמם, הן רוצות אנשים שילבו אותם, שיכין להם את התכשיט שיש להם בראש, כל הרעיונות האלה, יניב עוזר להם להוציא את זה לפועל. אנחנו היום עובדים, היום בפועל אנחנו כבר עובדים כל ה-20 שנה האחרונות בתכשיטים בעיצוב אישי. זאת אומרת, בא אלינו לקוח, הוא לא חייב גם לבוא אלינו פיזית, שאנחנו עובדים איתו בוואטסאפ עם תכשיטים, איזשהו זה מתחיל מגרעין של רעיון, ומשם יניב נותן את התת שלו ובונה לכם את העיצוב האישי. זה ממש ההתמחות שלו, להגשים את החלומות של האנשים שיש להם רעיונות. וזה לא משנה איזה חומר, אתם תנסו, תתקילו אותי, כל חלום אפשרי ואין דבר כזה. אם אני לא יודע משהו, אני אלך וילמד אותו. כן, זה מה שהחלק הגעת שאני טוב בו. אני טוב גם בעיצוב מוצרי יודאיקה. יודאיקה זה תחום שהוא מאוד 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 מעניין אותי. אני חולה על הצורה של מגן דוד, ואני יכול לדבר איתכם שעות על זה. פעם אולי נעשה וובינר על נושא מגן דוד, גם יכול להיות מעניין. נכון, היום פעם בהרצאה כזאת. גם יכול להיות מאוד יפה לרעיון, אולי פעם הבאה. תלת ממד, יניב מעצב את התכשיטים שלו, את כל הרעיונות בתוכנת ריינו בתלת ממד, וזו תוכנה שמאפשרת ללקוח לראות בסופו של דבר איך התכשיט הולך להיראות. אם זה, עכשיו, זה לא רק לתכשיט, זה כמו שהוא רשם שם המוצר היודאיקה, אם זה נראה תמיד, אם זה פמותים, אם זה עץ מוצר, או בכלל שהוא רוצה לעצב לנו משהו לבית, הוא גם הכל מעצב בתלת ממד. אז זו התמחות שכבר מהרגע הראשון שזה יצא לאור, לא? עשית את זה? כן, כבר איזה 12 שנה בזה. היינו אז עם תינוקות והוא יושב בלילה ולומד, וכל פעם שאומרים לנו אין לי זמן, הצעירים האלה אין לי זמן, חבר'ה, כשרוצים משהו עושים. היינו עובדים בחנות מהבוקר עד 8 בערב, אחרי זה בא הביתה ילדים, עניינים, ויושב ומתרגל את הריינו עד 12 בלילה, ולמחרת קם לחנות. וזה מה שיצא לי את ההזמנות הראשונות שלי, חבל על הזמן, בקרוב אצלכם, כן? מאוד מומלץ. אני גם עובד בכל מיני טכנולוגיות מתקדמות, אם זה הדפסה תלת-ממדית, אם זה ציקה, אם זה כל מיני דברים שיכולים... חמות לייזר, אנחנו מדבר איתכם בהמשך לכל מיני טכניקות שנכניס את זה, נתעמת לתוך הדבר הזה עצמו, בסדר? אוקיי! עכשיו הדברים, מה שנקרא הלב של העניין. הלב של העניין, נכון? פה אנחנו מדברים על דברים מהניסיון שלנו למעשה חווינו, נכון? ב-25 שנה, ב-20 שנה שיש לנו עסק, חווינו הרבה מאוד הצלחות והרבה מאוד כישלונות, וזה חלק מהדברים שאנחנו רוצים להעביר אליכם, המטרה שלנו באמת לעזור לכם, להתקדם ולראות איך אתם מתקדמים מהתחום עצמו, תחום הצורפות. מה זה נובע? כשאני בוחר חומר גלם לא נכון, זאת אומרת, החלטתי לעשות איזשהו תכשיט, והוא לא... ואני בחרתי זהב במקום ציפוי, קבעתי מחיר ותמחור לא נכון. תמשיך. קביעת מחיר ותמחור לתכשיטים לא נכונה, אין מחקר שור, מתחרים לפני ייצור הקולקציה.
בוא תספר להם את הסיפור עם הצרפתי. יש לי בחור צרפתי שאני בקשר מאוד, בחור מאוד מאוד חמוד, הוא בא לפני כמה שנים, אמר לי, שמע, אני ואני רוצה לייצר איזה קולקציה של תכשיטים, שהקולקציה מיועדת לקהל אוונגליסטי, כן? ואני רוצה לשלם בפנים גם אבן ירושלים, אני רוצה לשלם בפנים גם אדמה מעיר הקודש, ואני רוצה למכור להם תכשיטים. אמרתי להם, אמרתי לו, אין בעיה, בוא נעשה בזה. הכנתי לו כמה סקיציות וכמה דברים, והוא אמר לי, אמרתי לו בהתחלה, בוא נחשוב על דברים אחרים, הוא אמר לי, יוני, זה מה שאני רוצה וזה מה שאתה עושה. אמרתי לו, אין בעיה, בן אדם משלם, אני צריך מה שהוא רוצה. אבל מה שעשינו, הצבנו קולקציה מדהימה, קולקציה מאוד מאוד יפה, קולקציה שנראית מאוד יפה, זה חלק מהדברים שרואים פה, זה צורת לב, היו דברים שמושבים כסף וזהב, אבל מה שקרה בסופו של דבר, הוא לא עשה מחקר שוק לגבי המתחרים שלו, והוא לא עשה מחקר קורס לפי הקהל יעד שלו. עם הזמן הוא גילה שקהל אוונגליסטי זה באמת קהל שקונה הרבה מאוד דברים, אבל שקהל שקונה דברים ב-10 ו-20 דולר, 30 דולר גג, לא יותר מזה, 40-50, תחו את זה לגמרי. ומן הסתם המוצרים שלו, המוצר הזו שלו היה עולה 20 דולר, והיקר עולה 100 דולר, כן? אז רוב הסיכוי, ברגע שהתחיל לשווק את המוצרים, התחיל להשקיע הרבה מאוד כסף, פתאום מגילה, וואלה יניב, המוצרים היו לא נקרים, כי הם נקרים מדי, כן? אז זה מאוד מאוד חשוב לכם, לפני שאתם עושים קולקציה, לפני שאתם יוצרים אותה, לבדוק מי הקהל יועד, לבדוק מי המתחרים שלכם, ורק אז לתמחר את זה, ואחרי שתמחרתם את זה, אז אנחנו צריכים לצאת לדרך, לא לפני משהו כזה. כי לפי התמחור שיש לי עצמו, נגיד אני רוצה עכשיו למכור את התכשיט ב-20 דולר, ואני רוצה להרוויח פי 2, סתם לחישוב, אז אני יודע אם אני רוצה למכור ל-20 דולר, אז יש לי 10 דולר רק בשביל לייצר התכשיט. אז ב-10 דולר הזה, אני אכניס את כל הדברים בפנים, וכך יהיה לי תכשיט שהוא מיועד בדיוק לקהל יעד שלי ולמחיר שלו. שאני לא אמכור לאנשים שהם רוצים משהו בזול ואני מוכר להם משהו יקר, אז יש פה חוסר תיאום ציפיות, אוקיי? אז אנחנו מאוד חייבים להקפיד על הדברים האלה. בחירה של ספק ודרך יצור לא מתאימה. תכף אני רוצה תכף להסביר על זה, אבל רגע אני רוצה שאני ביוזר לנו. עבודה מול יצרנים ואין קהל יעד מוגדר ומובן. עבודה מול יצרנים זה דבר מאוד מאוד חשוב. אני רגע שנייה רוצה להתעכב על זה. כשאנחנו עובדים מול יצרן, אני צריך לתת לו, הוא לא יכול לנחש מה לי יש בראש. אני רוצה לייצר איזשהו תכשיט, גם למשל התכשיט הזה שיש לכם פה. הוא לא יכול לדעת איך אני רוצה שהוא יהיה. אם אני נותן את המודליסט, אני לא יודעת להכין אותו, הרי נכון, הרי כל הקטע שאני באה לעשות עסק בתכשיטים, אבל אני לא רוצה לדעת, לא רוצה לייצר את זה בעצמי. אתה לא חייב להיות. שמייצר. אני יכול להיות רק מעצב, הרי זה מה שנקרא עיצוב מוצר או כל בכלל דברים, אבל אני צריך לדעת לעבוד מול היצרן. היצרן הוא כמו טבולה ראסה, הוא יודע לייצר. אתה צריך להביא לו מידות, סרטוט, הכל ברמה מאוד אותנטית, בדיוק נכון למה שאתה רוצה. הוא לא יכול לנחש שאתה רוצה אותו באובי כזה, בגודל כזה, ואתה רוצה שאחר כך לעשות לו איזשהו שיבוץ, הוא לא יכול לנחש את זה. הוא מבחינתו יעשו את זה מה שאתה אומר לו. ואם אתה רוצה לשבץ בו, אתה צריך לדעת מראש שאתה צריך אובי מסוים לתכשיט. ואם אתה רוצה לא מטלה, אתה צריך לדעת מראש שאתה צריך לו את הדברים האלה. להגיד לו את המידות הנכונות, למה לא חסר בעיות שהיצרנים עשו משהו אחר, אבל זה לא באשמתם, הם לא הבינו את מה שאתם אומרים להם. ואם לא נעשה להם את כל המבטים, מבט על, מבט צד, מבט איך נראה? מבט על, מבט צד, מבט פנים. מבט פנים. פרספקטיבה. אם לא נעשה לו את זה, הוא לא יוכל לדעת מה אנחנו רוצים. וזה דברים שאנחנו עושים בליווי אישי, אנחנו עובדים על הדברים האלה עם הלקוחות שלנו, כדי שהם ידעו לעבוד מול יצרנים. עכשיו, למה אנחנו יודעים את זה? כי יניב בעצמו הוא גם יצרן וגם מעצב. אז אנחנו רואים איך הדברים האלה קורים בדרך. עכשיו, גם כשאני בוחר את הספק שלי, אני צריך להבין, יש מומחה בריינו, יש מומחה בשעבה, יש מומחה בציפוי, יש מומחה ב-CNC, לכל טכניקה ולכל דרך ייצור יש את המומחה המתאים לו, כמו בכל דבר בשוק, ואני צריך לבחור את המומחה המתאים שאני רוצה לעבוד איתו, אוקיי? ואני צריך לדעת את זה לפי התכשיט שאני רוצה לייצר, יש תכשיט שמתאים לייצור בשיטה מסוימת, ויש תכשיט שמתאים לייצור בשיטה אחרת.
רישום של מדויק של לא של קולקציה. היום במקרה הייתה אצלי תלמידה בכיתה, יש לנו כיתות שאנחנו יודעים צופות בקצב אישי, היא הייתה אצלי תלמידה, התלמידה הזה יש לה כבר עסק שיועד בבורסה והיא מוכרת כבר תכשיטים, ואז היא אומרת לי, אני תשמע, הזמנתי איזה לקוח משולם שלי רצה טבעת, הוא שלח לי תמונה, את התמונה הזאת אני שלחתי למעצב של הריינו שלי, ואמרתי לו שיכין לי משהו דומה, משהו בסגנון הזה, כן? הבן אדם הכין את זה, המעצב הכין את זה, יצאתי תכשיט, הכנתי אותו, שיבצתי בו יהלומים והכל ביחד, המוצר, זה מבחינתי אני היה מאוד יופי, המוצר הגיע ללקוח והמקוח אמר לי, תשמע, זה לא מה שאני רוצה. באמת הסתכלתי על התמונה ובאמת מה שהוא ביקש ומה שעשיתי זה לא היה אותו דבר. ממה זה נובע? זה נובע שאם אתם רוצים לעשות תכשיט, חשוב מאוד לצייר את הסקיצה שלו. חשוב לצייר אותו מכל הכיוונים ומכל הצדדים. כי אם לא תעשו את זה, אז הספק שלכם או היצרן שלכם, אם אתם לא יודעים, הוא יעשה משהו שהוא בכלל לא מתאים לרצונות שלכם, כן? אז חשוב מאוד לעשות רישום של קולקציה, זה יחסוך לכם הרבה מאוד זמן. כי אם אתם לא תעשו את זה ותעבדו מול המעצבים של הריינו, יהיה לכם יו-יו מאוד מאוד ארוך ומאוד... אבל יניב, הם לא יודעים לעשות רישומים של איזה הבן אדם שרוצה לעצב, לא תמיד קוליני כמו הבנות שאנחנו עובדים איתם עכשיו בקורס קולקציה. הם לא יודעים לעשות רישומים, אבל אז מה אתה מציע? אז הם יכולים לבוא ללמוד את זה, הם יכולים לבוא ללמוד מה התהליכים, להבין מה קורה, הם צריכים לדעת להבין מה קורה, הם צריכים לדעת בשביל לעשות רישום לא חייבים להיות ציירים, נכון? לא חייבים להיות ציירים, אבל חייבים לדעת מה הכללים. מה הכללים, אוקיי. וברגע שדעת מה הכללים, יותר ככה להעביר את הרישום הזה לכל בן אדם אחר שיכול לייצר את התכשיט. כדי שהוא יבין, אם הוא יצרן, הוא מבין את הרישומים. יש כללים לרישום מוצרים, וזה הכללים שמובדים. אם אנחנו נעשה להם את הרישום הנכון, היצרן יבין מה אנחנו רוצים ממנו. זה כמו שאתה עושה עם למבה, זה מדיטלים. כן, גם הקטע של להבין מידות מדויקות, אם אתם עובדים עם אבנים, אתם עובדים דברים כאלה. להביא דברים מדויקים שאתם צריכים לחשוב שאנשים שאתם עובדים עליכם הם אנשים שהם אין להם ידע, אין להם ניסיון, אין להם כלום, הם טיפשים. אתם צריכים להביא את הדברים האלה כמו שמביאים לתינוק, להביא לו את הכפית לתוך הפה ולהגיד לו כך תאכל. לא, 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 לא לבנות עליו שהוא יסדר לך דברים, כן? אני חושב, אנשים נחשדים בהקמת עסק בלי קשר לתכשיטים בגלל חוסר ידע בתחום התכשיטים. אם הם לא מבינים את תחום התכשיטים, בחומר, בטכנולוגיה, הם לא מבינים בזה, הם יכולים לבנות את זה. הם טועים הרבה בדרך ייצור. אפשר לייצר תכשיט בהרבה מאוד טכניקות, אבל תלוי מאוד מה הכמות שאתה מייצר, מה האיכות שאתה רוצה להגיע, ומה המחיר שאתה רוצה להגיע כדי לבחור את שיטת ייצור. זה מאוד חשוב הדבר הזה. כל הנושא הזה של ציפויים, יש לנו לציפויים, יש אובי הציפוי, עמידות במים, צריך להבין בזה, לא לחשוב, אני עכשיו עשיתי ציפוי, אז זה נשאר לי, כמה זמן זה נשאר, יש ציפוי פלש, יש ציפוי שהוא 2 מיקרון, 4 מיקרון, 5 מיקרון, אני אומרת, כל דבר שאתם רוצים לדעת צריך לחקור אותו, אבל צריך להתמקד בנישות, אוקיי? ולאט לאט להבין מה אני רוצה לעשות. זה כמובן דברים שאנחנו מעבירים אותם בליוויים שלנו, בקורסים שאנחנו עושים, את הדברים האלה, גם התלמידים שלנו כבר, מי שנמצא איתנו הרבה זמן, יודע את הדברים האלה. כן, גם התלמידים שלנו, לפעמים יש להם שאלות, יש להם דברים, אנחנו שמחים לעזור לנו, אנחנו פה למעשה בשבילכם, אנחנו פה בשבילכם, לעזור לכם עם הידע והניסיון שלנו, ויש לנו הרבה, כן? אז רק תשאלו שאלה ואנחנו נעזור לכם, בסדר? עוד דבר חשוב, בין אם זה עסק למשהו כזה או משהו אחר, חשוב מאוד בעסק. לדעת, אם אני רוצה להגיד, וואלה, אני רוצה כל התכשיטים שלי דרך חנות פיזית, או בבית שלי, או אצל אמא שלי, או באינטרנט, אונליין, מאוד מאוד חשוב לדעת את הדברים האלה, מה אתה רוצה לעשות, כי כל דבר אחד, כל משהו בפני עצמו, זה משהו, זה דרך, צריך להתכונן לזה אחרת, כן? אם אתם למעשה חשבתם... לפתוח חנות פיזית, זה מצריך לך משהו פיזי, כן? זה מצריך לך משהו שמדבר על עיצוב חנות, ומצריך לך למעשה שכירות של החנות, וארנונה, וביטוח, ומלא מלא מלא דברים, ומצריך לך מוכרת, וקופה, וניהול מלאי, יש הרבה מאוד דברים שצריכים לדעת אותם לפני שפותחים עסק. אם אתם רוצים לפתוח עסק בתכשיטים, אם אתם רוצים לפתוח חנות, אתם צריכים לדעת מה נמצא בפנים, כדי לדעת ולתכנן, את הכסף שלכם, כי מן הסתם כסף זה משהו שמאוד חשוב, ואנחנו צריכים לדעת לאיפה לקחת אותו, ומה להשתמש איתו, ושיהיה לנו מספיק כסף בשביל ליצור את העסק שלנו.
כן? דבר מאוד חשוב זה לדעת איזה עסק אנחנו רוצים לפתוח. אם אנחנו רוצים לפתוח עסק פטור, עסק פטור, פטור, מורשה, חברה בעם, זה חבר'ה גם נורא חשוב מתי אני פותח את העסק, שאני צריך לדעת לתת קבלות חשבוניות, איך אני מתחיל, מה אני עושה, זה גם דברים חשובים, ולא תמיד אני הולך לדבר הנכון, חלק אומרים לנו בוא נעשה מורשה, אתה יודע, אתה מקשיב לאנשים והמלצות, צריך לדעת מה צריך לעשות. בתחילת הדרך בוא נגיד למציע לכם, אם אתם אין לכם הרבה ניסיון ואין לכם ידע, אפשר לפתוח עוסק מורשה, עוסק מורשה יכול להשיג עד 100,000 שקל, משהו כזה, יותר? כן, עד 90,000 שקל עוסק פטור. עוסק פטור, זה טוב להתחלה. גם אני ואני היינו עוסק פטור, אנחנו עברנו את כל השלבים חבר'ה, היינו עוסק פטור, היינו עוסק מורשה, ועכשיו אנחנו חבר'ה. אתם צריכים לחשוב על זה שאתם רוצים להרוויח כסף, אתם רוצים להגיע לעוסק מורשה, אתם רוצים להגיע לחברה בעם, ככה תדעו שאתם עושים כסף, כן? זה מאוד מאוד חשוב, כי זה עניין של המוח. ברגע היה סיום, היום יש לי לקוחה, תלמידה שלי. בחורה שמזכירה אצלי, איך קוראים לה? נועם. נועם היא בחורה שמזכירה, היא למדה באיזה בית ספר, היא גרה עכשיו בתל אביב, מחפשת מקום לעבוד בו. היא למעשה באה ומזכירה אצלי פינת עבודה, ובעצם לפי הזמן שלה. עכשיו, שאלת השבוע, תגידי, יש לך עסק, יש לך משהו? אומרת לי, לא. למה? אין לך, כי אני עוד לא יודעת, כן רוצה, לא רוצה, אני לא סגורה על עצמי. אמרת, תשמעי, מאוד חשוב שיהיה לך עסק, כי ברגע שיש לך עסק מסוים, לא משנה אם זה פטור או מורשה, את קודם כל יש לך סמכות מסוימת בשבילך לתת לך עסק. את יכולה לקבל אנשים, את יכולה למכור לאנשים, את יכולה לקבל כסף מאנשים ואת פוחדת. אם אין לך עסק פטור, אתה תמיד חושב, וואלה, יכול לקרות לי איזה משהו, יכולים להפתיע אותי בסיבוב תמיד, כן? אין חשש מהדברים האלה, ההתנהלות... התנהלות מורשיות זה דברים שטלי, טלי פה אלופה בדברים האלה... זה לא פשוט, יש להם זה לוגיסטיקה חבר'ה, שאתה לומד אותה תוך כדי, זה לא שאף אחד הכשיר אותי לעבוד ולעשות, אבל זה עבודה שאנחנו עובדים איתם, גם עם הספקים. תמיד צריך לעשות רשימה של ספקים שאנחנו עובדים איתם, ואיך אני, איך אני משלם להם. יש אנשים שאני משלם להם שוטף, יש אנשים שאני משלם שוטף פלוס 30, כל הדברים האלה, אני צריך שיהיה לי את הרשימה, לדעת כמה אני משלם לכל אחד, ומתי אני מוציא להם את התשלום. אנחנו עובדים עם הספקים שלנו 20 שנה, חבר'ה. אני עובדת עם רשבל, עם מבסט, עם פיינסנטר, עם כולם. ותאמינו לי, כשאתה עובד עם בן אדם, הם משלם לו בקביעות, והכל עובד כמו שצריך, כשאתה צריך אותם, הם באים בשבילך. ואנחנו היינו בנקודה הזאת, מניסיון. שיש לך עסק, תמיד יש לך עליות ויש לך ירידות, ולא חסר דברים. ולא חסר דברים, אבל כשאתה עושה ואתה עובד, ואתה יש לך מנהל את התזרים, מנהל את התשלומים, מנהל את כל הדברים האלה בצורה מסודרת, ואתה יודע מה קורה, ואתה צריך עזרה, אתה תקבל אותה. בוא נגיד, יש פה אנשים שיש להם עסק, היינו שמחים לדעת, אם יש לכם עסק, היינו שמחים לדעת, ונעבור לעוד דברים, אז תרשמו, אם יש למישהו פה עסק בתחום התכשיטים, אם זה או תחום... עסק בכלל, או אם הוא מתעסק. עסק בכלל, כן, ובכל השום, אני עוסק, נגיד, בתחום התכשיטים, בתכשיטים בציפוי, אני עוסק בזהב, אני עוסק ביהלומים, וזה מאוד יעזור לנו, כן? בוא נראה מה אני... רגע, רשמו פה, אני אביא שנייה, תפתח את זה כזה, את החלון. רק אונליין, רק אונליין. לא, בקודם היה כמה, יש... היה כמה, הנה, רגע, תפתח, פותחים את הגול. נראה לך שאני אומר, פותחים את זה, רגע. חבר'ה, טכנולוגיות האלה... לא, מי רשם רק אונליין? אונליין זה מעולה, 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 חבר'ה, אנחנו לכיוון העתיד, אנחנו בבלק פריידיי, לא משנה מה, הטיפ שלי הכי חשוב לקטע הזה, שבאמת תעלו פוסטים, תרשמו, תעשו, כל מי שעושה משהו, אני... חשוב מאוד. אני מגיעה בו כל כך. הנה, הנה, פה זה נפתח בחצי עניינים. פה לא. רגע, שנייה, אנחנו נשים פה משהו. אני רוצה לראות עוד ההודעות שלכם. Questions. אולי בעוד איזה... אוקיי, רק את המצגת רואים אוקיי. זה היה מלפני זה, אבל מקודם מישהי רשמה, הנה, יש לי עסק מתחיל בתחום התכשיטים, אני מוכרת רק באונליין. אונליין זה מעולה. עוסק פטור, מתקדמת לאט לאט, שיר לי גול, מעולה. מי זאת לא שומעת? שומעת כבר? מרים לב. אונליין בלבד. אונליין זה מעולה. הכל טוב. כל עוד אנחנו עושים... את הדברים בצורה ואנחנו לוקחים אותם בחשבון,
זה בסדר, אני זוכרת, רוצה כרגע לספר, אני זוכרת שאני ואני והיה לנו חנות בדיזינגוף, בצפון דיזינגוף, של התכשיטים כשפתחנו אותה. אז בתקופה הזאת, אז אנחנו, היה תקופה של המלחמה, ואנחנו ראינו הרבה עסקים נסגרים סביבנו. כשעסקים נסגרים סביבך, זה מלחיץ אותך. זה מלחיץ אותך כי אתה אומר, וואלה, אלה השקיעו המון כסף פה לפתוח חנות אחרי חצי שנה סגרו, אלה השקיעו ופתחו וסגרו. עכשיו, לאו דווקא בתכשיטים, בכל מיני סגנונות פתחו ומכרו, ואנחנו נשארנו באותו מקום. היינו שם. אז כשאתה רואה את זה מסביבך, אתה נלחץ. או שאתה יכול ליפול, או שאתה יכול להתקדם. מאוד חשוב. עוד דבר, כאילו תמיד... כן, אנחנו רואים כמה אנשים נמצאים. מיתוג, חשוב מאוד מיתוג. מיתוג זה נושא, קחו לכם עכשיו, בואו נגיד משהו כזה, קחו לכם חנות ברחוב אלנבי, וקחו לכם את שטרן. מן הסתם מיתוג פה קובע. למעשה אפשר למכור אותו תכשיט, גם בשטרן וגם באלנבי, אבל מן הסתם, שטרן יהיה הרבה יותר יקר מול אלנבי. שטרן יכול להגיע פי 5 ופי 6 ופי 7 מאלנבי. למה? כי יש לכם מיתוג. חשוב מאוד שיהיה לכם מיתוג, בעיה שיהיה לכם מיתוג ברמה, ככה תוכלו למכור את התכשיטים ביותר ויותר יקר. זה מאוד חשוב. למה דווקא עכשיו זה מעניין, כן? סליחה. למה זה הולך עד על השני? לא יודע, אני צריך לשאול מיכאל. אוקיי. למה דווקא עכשיו? למה חשוב לנו דווקא עכשיו? אנחנו בתקופה של חוסר מדעות, כולכם יודעים עכשיו, אנחנו בתקופה של קורונה, יש לנו פה הרבה מאוד הפתעות, יש לנו הרבה מאוד חוסר ודאות, פותחים את העסק, לא פותחים את העסק, הדבר הזה ממש ממש לא ברור לנו, כן? ממש ממש לא ברור לנו, אז אני רוצה שיהיה לי הכנסה נוספת, אין כמו הכנסה נוספת, וזה מאוד חשוב. תכשיטים זה רגש, חבר'ה. כמי כולכם יודעים, אתם יודעים, לפעמים נכנסים לאנשים. נקרא לי השרשרת, אבל היא מאוד סנטימנטלית, בבקשה תסדרו לי אותה. גם אם היא דקה, גם אם היא לא הכי יפה, זה מאוד חשוב. כמה פעמים אני שומעת את זה? כל יום יש לי איזה לקוח שנכנס ואומר, זה חשוב לי. זה קיבלתי בשביל לעשות תכשיט מאמא שלי, מאבא שלי, ללידה, לזה. אנשים אוהבים תכשיטים, קודם כל אוהבים תכשיטים. ויש בזה המון משמעות, כי זה נשאר לאורך זמן. אני רואה לפעמים אנשים תכשיטים של 100 שנה, יושב להם 100 שנה של תכשיט של היסטוריה. זאת אומרת שעבר מאימא לסבתא, לבת, לנכדה. זה מדהים. זה מדהים, זה מדהים הדברים האלה. עכשיו, למה עכשיו? מעבר לזה שיש קורונה, מעבר לזה שאנחנו נמצאים בתקופה, למה לא? חבר'ה, למה לא? למי לחכות? עוד שנה, אתם לא שמים לבך הזמן עובר, אני אומרת, אין מה לחכות. הזמן טס לי. רגע, מישהו שאל פה שאלה דווקא נורא מעניינת. מישהו שאל אותי כמה תכשיטים הוא רוצה לפתוח עסק חדש, וכמה תכשיטים כדאי לייצר בהתחלה. אוי, אני בזה אתה טוב. לפי דעתי, תתחילו לייצר תכשיט אחד. לצייר, מומלץ לצייר. לצייר בהתחלה, לצייר בהתחלה. בשביל לייצר, לצייר מוצר, בשביל לייצר, לא לצייר. בשביל לייצר מוצר אחד, אני צריך לעשות לפחות 20 סקיצות. ומתוך 20 סקיצות, אני צריך לבחור את הכי טוב ורק אותו לייצר. אם אתה לא עושה את זה, אנחנו נדבר יותר מאוחר על עיצובים ועל איך עושים סקיצות, אז זו שאלה לאחר כך, אבל אנחנו צריכים לייצר הרבה מאוד סקיצות בשביל להגיע לתשיט אחד מיוחד, וטוב. נגיד אם יש לי אלמנט שהוא לב, אני מפתח אותו. אנחנו, יש לנו עוד את הנושא הזה של הנושא הזה, ואנחנו... נפתח אותו שם. משהו חשוב זה למכור תכשיטים דרך הרשות החברתיות, אתם יודעים מה קורה באלי אקספרס, יודעים עכשיו בלק פריידי, אנשים מוכרים בהרבה מאוד כסף ובמיליונים, כן? תמיד אפשר לעבוד דרך הבית ולמכור דרך הבית, ולמכור לעבוד דרך הבית, זה כיף, אתה לא תלוי באף אחד, גם אם יש סגר או אין סגר, אתה יכול למכור דרך הבית ולשלוח לכל העולם, וזה מה שקורה עכשיו. מה היתרונות האלה בהקמת עסק? ולמה התחום הזה דווקא? טוב, יש המון עסקים היום שאפשר לעשות, נכון? עכשיו, כמו שאמרתי מקודם, למה דווקא תחום התכשיטים? למה הוא? קודם כל, נעשה קצת היסטוריה, כמה זמן קיים התכשיטים? התכשיטים קיימים כבר משחר ההיסטוריה,
קיימים כבר המון שנים, אנחנו ראינו את זה במצרים העתיקה, ביוון, ואחר כך בתנ"ך מדברים על זה, על הכהן הגדול, והתקדמנו עם זה, ואפילו אצל המלכה אליזבת, וכל הדברים האלה. תמיד קונים תכשיטים. נכון, תמיד קונים. מהניסיון שיש לנו, יש לנו לקוחות. גם בקורונה, אנחנו הדבר היחיד שהחזיק אותנו בתקופת הקורונה, כשהבית ספר לא עבד וכלום לא עבד, ואני חשבנו שחרב עלינו עולמנו, לקוחות חזרו ועשו תכשיטים דווקא עכשיו. פתאום היה להם זמן לעשות חלומות ורעיונות שהם לא עשו בזמן המרוץ של החיים היום-יום. אפילו לא ראינו אותם, לא נפגשנו. לא ראינו אותם, כי קורונה היה, אבל עשינו הכל, הוואטסאפ, התלת מימד, הטכנולוגיות. אבל זה מה שיחזיק אותנו, חבר'ה, בקורונה, באמת. אז השוק תמיד יחסית נשאר יציב בזמנים, ובזמנים של חוסר יציבות כלכלי, תמיד אנחנו, קונים. כי יש תמיד בר מצוות, ויש חתונות, ויש נכד שנולד, ויש יום הולדת, ואני רוצה להקדיש משהו, ודווקא בתקופות קשות אנחנו רוצים להקדיש משהו אישי, כי זה עם חריטה, וזה משהו אישי שנשאר לבן אדם, וזה אצלך יושם, זה אישי. תמיד קונים, תמיד. אני כל הזמן תמיד מתפלק מזה, שכשאנחנו עושים טבעות נישואים או אירוסין, אני אומרת, יאללה, התכשיט הזה עכשיו עשינו אותו, יצרנו אותו, וזה אצל מישהו שמשהו שאנחנו עשינו אותו בעבודת יד, וזה אצלו ביד. זה נורא אישי, זה כאילו, יש לי לקוחות אפילו היינו בתחתונות שלהם. יש לי לקוחות שהבעל אומר לי, בוא נה, אתה יותר עם אשתי מאשר אני איתה, כן? עשיתי את הבעת עירות נישואים, את הבעת עירוסין לפני הרבה מאוד שנים, 20-25 שנה, זה הרבה מאוד שנים, זה הרבה מאוד זמן. ברגע שיהיה לכם את הלקוחות שלכם, ברגע שיהיה לכם את האנשים שלכם, ברגע שיהיה לכם את האנשים שלכם, כולם אוהבים תכשיטים. זה יהיה יותר קל גם כשאנחנו, כשמישהו מתרגל אליך, ניבי, רק אני לא יודעת איך עושים פה מעבירים קדימה. ככה כאן. כאן ככה כאן צריך פה, אבל פה כאן מוכר פעם. כאן זה הסיבור. הלו, אדיר. כן, לא. טוב, מה גודל השוק הזה? האם בכלל יש טעם... כשאנחנו רוצים, למה זה חשוב לדבר על הנושא הזה? כשאני מדבר על גודל שוק, לא משנה איזה עסק זה, אני תמיד צריך לבדוק אותו. אם זה שוק קטן, אני אומר, וואלה, לא טוב, לא שווה לי לפתוח את העסק הזה. אבל אם זה שוק גדול, אני מדברת, אני אומרת, חבר'ה, זה מדינת ישראל, אנחנו בסך הכל 6 מיליון, 7 מיליון, 8 מיליון תושבים. לכל אחד יש יום הולדת, יום נישואים, אירוע, משהו. אתם יודעים שהממוצע של בן אדם קונה תכשיט בשנה, זה 3.5 תכשיטים בשנה. עניינים, יש לי היום הולדת 70, מעבר לכל המתנות שעשינו לה מסביב, תמונות, אירוע וזה, כל הזה, עשינו לה גם תכשיט. לא רק בשביל כשאנחנו, דיסתי יש לה אירוע, אף של ישר תכשיט, זה יש לו זה, ישר הם רוצים איזשהו תכשיט, למה? כי זה נשאר. אז יש לנו גודל שוק עצום, ולכל אחד יש את הנישה שלו, ותחרות, תחרות היא תמיד בריאה, וזה בסדר שהרבה אנשים עושים את זה, תמיד יש משהו חדש, יניב זה לא זז לי פה, סליחה חבר'ה. שומע? אופה, מה עשית? אתה רק נוגע וזה... רק השוק בישראל מגלגל מעל מיליארד דולר בשנה, הנה זה דברנו בשנה שעברה, 2019 פה אנחנו מדברים. 24-01-02. קרוב ל-10,000 אנשים עובדים מוצאים את פרנסתם בתחום. מעל למחצית מהישראלים רכשו ממוצע, מה שאמרתי לכם, 3.5 תכשיטים בשנה. עכשיו, מה המחיר הממוצע לתכשיט? עומד היום על 1,000 שקלים. לא שווה? ברגע שאתה יודע להכין תכשיטים, אחלה דבר. נראה מה זה. עכשיו, דיברנו על חזון ואסטרטגיה, אתם זוכרים? עכשיו למה אני ויניב נמצאים פה? כי היה לנו חזון להעביר את הידע שלנו הלאה לאנשים. בשביל זה אנחנו נמצאים פה. עכשיו ידענו את זה לאורך כל הדרך? לא ידענו. עשינו דברים, התקדמנו עם העניינים, אבל היה לנו חזון בראש. ברגע שהיה לנו חזון, לאט לאט הרכבנו אותו עם מטרות ויעדים. עשינו תוכנית פעולה, כן, איך להשיג את המטרות והיעדים שלנו. כמו שעכשיו אנחנו עומדים בוובינר ומסבירים לכם את מה שאנחנו עושים, הדבר הזה אולי נראה לכם קל, אבל הדבר הזה זה לקחנו לפחות חצי שנה, תקשיבו לי טוב, חצי שנה של עבודה, של תוכנית, של דרך מחשבה בשביל להגיע לתוצאה שעכשיו אנחנו יושבים ומדברים אתכם ביחד.
זה לא דבר פשוט, אבל הגענו ליעד כי היה לנו יעד. בהכרח לחיים שלכם, אם יש לכם יעדים בחיים, אתם תגיעו אותם ותעשו אותם. כן, אין עם זה בעיה, כולם עושים את זה וזה ככה זה עובד. צריך להציב, אני אתמול עד 2 בלילה ישבתי כדי לסיים משימות שהיו לי בשביל הוובינר הזה, זה היה חשוב לי לסיים את זה. אבל אם לא היה לי, זה לא היה קורה. נכון, חזון. יש לנו חזון, מה שמוביל אותנו ושם אני הולך. הדבר הגדול שאני הולך וחולם עליו. בואו נספר להם על החזון שלנו, דאג. החזון שלנו למעשה, החזון שלנו זה משהו גדול, המשהו גדול שקשה להשיג אותו, לכן אני מציב לו מטרות. החזון שלנו למעשה זה להעביר את הידע שלנו, לתת לכם את הידע שלנו, את הניסיון שיש לנו עם השנים עצמם, כדי לעזור לכם להתפתח בתחום התכשיטים. אם אנחנו עשינו הרבה טעויות, גם הרווחנו כסף וגם הפסדנו כסף, אנחנו הולכים להביא עם זה, להביא לכם כלים מה לעשות, אתם גם תעשו מזה וגם זה יעזור לכם, ומהחזון הזה למעשה תוכלו, וואלה, יש פה רעיון טוב, בואו ניצור את החזון שלי ובואו ניצור את החברת התכשיטים שלי, בזהב, עם יהלומים, בלי יהלומים, דברים באמיטיישן, דברים ב... זה יכול להיות כל דבר למעשה, נכון? אני רגע רוצה לספר להם, אם אתה מרשה לי רגע, אני לא דיברנו על זה לפני זה. להניב היה חזון, הוא רצה תמיד להקים בית ספר לצורפות. עכשיו, מעבר בית ספר לצורפות, הוא רוצה בית ספר לאומנות, לעשות בית לאומנים, אוקיי? זה הייתה שנה מטורפת, חבר'ה. אנחנו, היה לו רצון, הוא רצה, אמר, אני חייב לתת איזשהו בית לאומנים, להקים כל מיני סוגי אומנות. וזה היה החזון שלו, המטרה שלו. והקמנו את זה. זה לקח מאיתנו המון משאבים והמון כסף, ונפלנו בסופו של דבר. למה? כי זה היה לא רק צורפות, זה היה סוגים שונים של אומנות. וזה כנראה לא התאים לנו, לא ידענו לשווק את זה כמו שצריך, לא בדקנו את זה לפני זה. לא עשינו את הדברים שאנחנו עכשיו אומרים לכם. ואנחנו נפלנו בזה, חבר'ה, כי עברנו דירה, היינו עלינו במושב, היינו צריכים לקחת שנים, עברנו דירה, ממש, היינו צריכים לצמצם, כמו שאמר העורך חשבון שלי, טלי, תחתכי בבשר החי. זה מה שעשינו. וזה מה שעשינו. אבל זה רק למדנו משם, רק למדנו והתפתחנו, אבל החזון של בית ספר לא עזב, אנחנו לא הפסקנו עם זה. אבל מה התמקדנו בצורפות? ועם זה גדלנו. נכון. חשוב לכם שיהיה לכם מטרות ויעדים. ברגע שיהיה לכם מטרות ויעדים, אתם תגידו להם, כן? לכל מטרה ויעדים אתם צריכים למעשה לבנות תוכנית פעולה. עם תאריכים, כמויות ומספרים. אם תעשו זה, תגידו לכם, אוקיי, התוכנית פעולה שלי, אני רוצה עכשיו למכור 1,000 שקל בחודש, או 2,000 שקל, או 10,000 שקל. בוא נלך על 10,000 בחודש. אז אם אני רוצה למכור 10,000 בחודש, זה אומר... מה אני צריך לעשות בשביל לעשות 10,000 שקל? אז אם הבאתי לי חודש, והחודש למעשה הוא 4 שבועות, אז אני אומר, אני כל שבוע צריך למכור ב-2,500 שקל. ב-2,500 שקל אני אחלק אותו ל5 ימים בשבוע, אז אומר לי שכל יום אני צריך למכור 500 שקל תכשיט. ומה אני צריך לעשות בשביל למכור ב-500 שקלים? אני צריך לעלות פוסט בפייסבוק, באינסטגרם, לעשות טלפונים לאנשים שהתעניינו, לחלק אותם בין אנשים. זאת אומרת, אתם מבינים לאיזה רמה אנחנו יורדים? אנחנו כל פעם יורדים לרמה יותר קטנה ויותר קטנה בשביל להגיע למה שאני צריך. אבל כשאני מחלק את זה למנות קטנות, יותר קל לי להשיג אותם. יש לנו את סוניה היקרה, התלמידה שלנו, אני לא יודעת אם היא נמצאת פה, האלופה. סוניה היא תלמידה, למדה צורפות, היא עושה תכשיטים, היא בליווי בתהליך עם יניב, כבר כמה חודשים יניב? כבר חצי שנה. וכל חודש אנחנו מעלים איתה, נותנים לה מציבים יעד של כמה היא צריכה להכניס, וכל חודש עוברת את היעד. גם בתקופת הקורונה... היא בכלל לא מאמינה על עצמה. היא לא מאמינה, וגם בתקופת הקורונה, כי היא עושה, אבל היא עושה, הבחורה עובדת כמו שצריך, כל המשימה שיניב נותן לה לעשות, היא עושה מה שהוא אומר לה, והיא עוברת אפילו את היעדים של עצמה. אז... את זה אני אוהבת. כן, גם בחודש הזה, חודש קורונה, היא כבר עשתה... 118,000 רייטים? כן, הבאנו יעד בהתחלה של 20,000 שקל, עכשיו היא הגיעה ל-18,800 היום, והיא תגיע גם ל-25,000 שקל, כן? וזה מעודד. בעיה שהתחייבו, לא משנה למי תעשו את זה, היא אצלי בתוכנית אישית, היא בתוכנית ליווי אחד על אחד. אבל גם אתם, אם אין לכם תקציב לדבר הזה, אתם יכולים להתחייב לפני בן אדם שאתם סומכים עליו, בערך שיתחייבו למישהו, למשהו שאתם רוצים לעשות, אתם תגיעו לעמדה הזאת, תגיעו למספרים וליעדים שלכם. רינה פה רושמת, לא הבנתי את נושא המיתוג.
תעבור הלאה רגע. אנחנו נדבר על זה יותר מאוחר, כי יש לזה, יש לנו עוד דברים לדבר עליהם, מיתוג זה חלק מאוד מאוד חשוב, אבל יש לנו עוד הרבה דברים מעבר לזה, כן? אנחנו נדבר על זה עם נסיון בסוף היום. רק בקטנה, מיתוג, זה אומר שכשאת עושה קופסה, תכשיט, את ממתגת את עצמך, את נותנת לעצמך איזשהו סמל, איזשהו לוגו, שזה השם שלך, וזה הולך איתך, ולאט לאט את גודלת איתו, למה? כדי זה סימן היכר שיכירו אותך, אוקיי? אוקיי, מאוד מאוד חשוב זה עיצוב קולקציה. עיצוב קולקציה זה, מקודם שאלת אותי כמה לעשות סקיצות בשביל לקבל קולקציה. אני עכשיו בשביל להציל לב אחד, אני אעשה 20 סקיצות ביד. לא משנה מה האיכות של הסרטוט, אני אעשה 20 סקיצות ביד, ומתוך ה-20 סקיצות אני אקבל את המוצר הכי יפה שלי. השראות אפשר להיכנס לכל... שנייה, אבל אני, למה אני לוקח השראה בכלל? כי אני לא יודע לפי מה אני רוצה. אני רוצה משהו בגדול. אז השראה זה סגנונות מסוימים שאני אוהב. אז אני עושה לי איזשהו תיקייה, היום יש לנו אינטרנט והכל, אז אני אוכל לי איזשהו תיקייה, ולשים לי בו את כל השראות תמונות של סגנונות שאני אוהב. אני ממליץ בדרך כלל שיש 6 או 8 תמונות, לא יותר מזה. לא להתבלבל. לכם, כן, לא להתבלבל, תעשו לכם איזה לוח השראה כזה, שתשימו בפנים תכשיטים שאתם אוהבים, צבעים שאתם אוהבים, טקסטורות שאתם אוהבים, או סגנונות שאתם אוהבים, אבל לא יותר מ-6-8 דברים, כי מעבר לזה זה כבר נהיה בלבלה. ומתוך זה אנחנו צריכים לקחת את זה וליצור את ההשראה וליצור את המוצרים שלי, כן? דרך זה תוכלו לדעת מי הלקוח שלי. מי הלקוח שלכם, איזה טווח גילאים הגיל לקוח שלכם, בכל קולקציה היא מיועדת לטווח גיל שונה, כן? אתה לא יכול להגיד אני מייצר עכשיו לאנשים שהם מבוגרים ולהביא להם דברים של חבר צעירים, כן? זה מאוד מאוד חשוב, כן? ומאוד חשוב בעיצוב קולקציה, כמו שדיברנו לפני, תעשו סקיצות ורישומים מדויקים עם מידות, עם מטלים וכל הדברים האלה, ככה יהיה לכם יותר קל להתקדם עם הדברים עצמם. תמחור, טלי, היה טובה בתמחור. טוב, כן. פה, בתמחור, טוב, אי אפשר להסביר את זה על רגל אחת, אבל הדברים החשובים זה לדעת מה עלות הייצור של המוצר שלי, כמה אני רוצה להרוויח ומה המחיר מחירה. עכשיו, למה אני בתחיל את זה מפה? כי קודם כל אני רוצה להגיד, אני רוצה למכור, אני יודע שהתכשיטים בסגנון הזה שאני מוכר אותם, הם יעלו לי 500 שקלים. אני צריך להרוויח מתוך ה-500 שקלים האלה 300 שקלים, זאת אומרת, נשאר לי עלות הייצור 200 שקלים. אני צריך לבחור ייצור שיתאים לי ב-200 שקלים האלה. כל הייצור של המוצר צריך להיות קשור בתוך ה-200 שקלים. לפעמים אנשים, אבל כמה זה יעלה לי? לא, אני בוחר כמה זה יעלה לי. אני בוחר שעלות הייצור שלי תהיה 200 שקלים. ואני הולך למצב ואני מחפש. איזה דרך ייצור הכי מתאימה לי שתתאים לי ל-200 שקלים האלה? כן, יש הרבה מאוד אנשים שצורפים, שהם מייצרים את התכשיטים, אז הם קודם כל מייצרים את התכשיטים, ואז הם חושבים כמה למכור את זה, כן? אז הסיכוי, אם אתה מותג ומכירים אותך, זה סיכוי שהדבר הזה ימכר הוא מאוד מאוד גבוה, אבל אם עדיין לא מכירים אותך ועדיין לא יודעים עליך, אז ברגע שאתה עושה דבר כזה, אתה מגיע פתאום למוצר שהוא נהיה מאוד מאוד יקר, ואז אתה לא מבין למה לא אנשים קונים את התכשיטים. אז דבר מאוד מאוד חשוב להתחיל, אם אתם עושים דברים כאלה, אם אתם מייצרים תכשיטים, תחשבו מה הקהל שלכם, תחשבו מה המחיר, תחשבו מה הרווח, ותחשבו, אוקיי, יש לי את העלות הזאת, וזה אני אעצר. ואז תבחרו את הדרך ייצור והחומר שיכול להתאים לכם לכמויות. לא תמיד הם יודעים איך לפרוט את הדרך ייצור והחומר, אבל אם אתה יושב אצל מישהו, אתה אומר, תקשיב, לצורף, או למודליסט, או לבן אדם שהלכת להתייעץ איתו, כמו שבאים אלינו. יש לי 200 שקלים לדרך ייצור, אז הוא יגיד לך, אוקיי, בשביל לייצר את הסגנון במוצר הזה, אתה צריך א', ב', ג', אוקיי? משם אנחנו מתקדמים. עכשיו יניב יעבור איתכם על מה הם הדרכים לייצר תכשיטים, הרי יש דרכים שונות, אני מאמינה שחלקכם מכירים. יש הרבה מאוד דרכים לייצר תכשיטים. רגע, תראה רגע, יניב, כתבו פה משהו, שאנחנו, למה זה לא... מה יותר נכון, לעבוד לפי הזמנה או באמת לבנות קולקציה? גם וגם, אני עובד גם לפי הזמנות, לפי הזמנות אישיות. אני היום בעזרת הריין או בעזרת הוואטסאפ, בעזרת כל הטכנולוגיות, אני עובד ומוכר לאנשים באלפי שקלים, בלי לפגוש אותם בהזמנה אישית. הרווח שלי בהזמנה האישית שלי יותר גבוה, אבל אני צריך לדעת מה לעשות
כי יש הרבה מאוד בעיות בהזמנה אישית. אני צריך לדעת לקחת את המקדמה מקדים לפני, אני צריך לדעת את התמחור שלי, אני צריך לדעת הרבה מאוד דברים. ומצד שני, בהכנת קולקציה זה מאוד נוח, כי ברגע שאתה עושה את קולקציה, אנשים מזמינים לך את המוצרים. מוצר קיים, מוצר קיים, אתה בנית קולקציה, נגיד פנדורה, הם מפרסמים על איזשהו פרויקט, וכולם פונים את אותו מוצר. כי אתה משקיע פעם אחת על האב טיפוס, אתה משקיע פעם אחת על האב טיפוס, ואז אתה מוכר את אותו מוצר כמה פעמים. אז שני הדרכים נכונות, רק צריך לזכור, כשאני בונה קולקציה, הפעם הראשונה עולה לי יותר, כשאני משכפל אותה, היא עולה לי פחות, ואז יותר קל לי למכור אותה. כן, אבל זה כבר העניין של האסטרטגיה. מה האסטרטגיה שלך? מה האסטרטגיה שלך? אתה רוצה למכור דברים בקולקציות, או שאתה רוצה למכור דברים בעיצוב אישית? וזה אין כאילו רע או טוב. שני הדרכים, שני הדברים הם טובים. מי שזה בעבודת יד, זה תמיד יותר יקר. צריך לדעת את זה. אוקיי, חברים, מוצרים זה מאוד חשוב, מאוד אכפת לי. הטכניקות זה דברים שאני רואה, ואני מדבר אתכם. כל התפשיטים שאתם רוצים, רואים פה, התפשיטים שהצעתי ביד שלי, או תכננתי בכל מיני טכנולוגיות, והצעתי אותם, כן? אז זה דרך המסורתית בדרך כלל, דרך בעבודת יד. בעבודת יד אפשר להגיע להרבה מאוד דברים, אפשר לייצר כמעט כל דבר. בעבר היו מייצרים, לא ידוע על ריינו ולא על הקודל כלום, היו מייצרים תכשיטים בעבודת יד. הנה זה יניב פה בתמונה, אתם רואים, מייצר, אני צילמתי אותו, מייצר פה, וכאן זה תכשיטים, כל תכשיט פה שהוא עשה זה תכשיט בעבודת יד. כן, תכשיטים שאפילו נעשו מזהב, ולקוח שביא לי זהב ישן, ועם הזהב ישן איתו עבדתי, כן? אז זה למעשה הטכניקה המסורתית הכי עתיקה בעבודת יד, לקחת חומר ולעבוד איתו. זה יכול לבוא לזהב, זה יכול לבוא לטיטניום, זה יכול לבוא לכמעט כל חומר, וזה יכול להגיע גם בכל מחיר. אבל זה גם מיומנות, ככל שאתה יותר מיומן, אתה לומד, מתרגל, עושה, אתה יכול לעשות את זה. בנוסף לזה יש לנו את הנושא של השעבה הנעלמת. השעבה הנעלמת זה טכניקה מאוד מאוד יפה, שאפשר לעבוד אותה גם ביציקות. אם תסתכלו מצד שמאל שלכם, יש את הבנות הברודות האלה, אז זה כבר יצור המוני, שלקחתי מוצר אחד, עשיתי לו תבנית, עשיתי לו גומי, ודרך זה יצרתי עוד ועוד ועוד מוצרים. דיברת מקודם על ייצור קולקציה, זה הדרך לייצר קולקציה. עושים מודל, עושים גומי, ואז משכפלים אותו. מצד ימין, אם תראו אותי, זה אני באמת, זה לקוח שלי, בחור מאוד מאוד רציני, שעובד, הוא אוהב משקולות, אמר לי, אני ואני רוצה ליצור לי תכשיט בצורת משקולות. אז אם הייתי מכין את זה מכסף, זה היה מאוד מאוד יקבל. מה שעשיתי פה, זה עשיתי עבודה בשעבה, בניתי משהו בשעבה, ועשיתי לו אז אלקטרופורמינג. ברגע שעשיתי לו אלקטרופורמינג, קיבלתי תכשיט שהוא נראה מאוד מאוד יפה, אבל מצד שני, הוא גם מאוד קל. רגע, והטבעת, הטבעות פה, אם אתם רואים עם האבן, נכון, אתם אוהבים את כל הסגנונות של טבעות חותם עם האבנים וכל זה, הסגנון של השעבה מאוד נוח לה, כי אנחנו מתאימים את האבן שיש לנו, ואז אנחנו יכולים להכין את הטבעת בשעבה, שהיא יותר קל לנו להקטין, להגדיל, לתקן, לסדר, לשקול, זה עוד טכניקה, יש עליה הרבה דברים, אבל יש מודליסטים שעושים עבודות בשעבה, זאת אומרת, גם אם אתם מעצבים, אתם לא רוצים עכשיו להתחיל ללמוד קורס השעבה, יש מודליסטים שזה מה שהם יודעים לעשות, יש מספיק אנשים שעושים את זה בתחום. זה נותן לי משהו, אופציה לעשות משהו שהוא בגדול, משהו שהוא לא סימטרי, משהו שאני יכול לדעת... אמורפי, קיים, אני יכול לשקול אותו. מה שאני יכול לדעת לפני שאני מייצר אותו בזהב, אני יכול לדעת מה המשקל שלו ואז לעשות אותו, כן? פה מצד למטה, מצד תמרות הפנינה, לא של דני, פה, לא? של דני, זה בחור שהוא למעשה אומן, רופא אומן. שיניים. לא, לא, זה לא של דני, זה של אח שלו. זה של אח שלו. זה רופא שיניים, הרופא שיניים בא אליי ואמר לי, אני רוצה לכם משהו לאשתי, אמרתי לו, יאללה, קדימה, תפוס את השעבה ותתחיל לעבוד. אז באמת הוא עבד, הסברנו לו מה לעשות, וזו התוצאה שלו, יצא לו משהו מאוד מאוד יפה. רובכם אולי, לא רובכם, אבל חלק מכם מכיר את הנושא של עיצוב במחשב, עיצוב בריינו. עיצוב בריינו בסוג של כל מיני טכנולוגיות במחשב, זה נותן לנו אופציה לייצר דברים אינסופיים ולייצר דברים בצורות, והיתרון הגדול שלי שאני יכול לייצר, אני יכול לעצב את הדברים, אני יכול להראות ללקוח שלי את המוצר לפני שבכלל הוא קיים, אני יכול לדעת מה המשקל שלו. וחברים, אם תלמדו את זה, אתם תוכלו למכור תכשיטים באלפי שקלים, בלי לפגוש בכלל את הלקוח. כן, שזה משהו מדהים ומשהו כיפי, כן? ובראינו אפשר לעשות דברים בכסף או בזהב,
אפשר היום להדפיס קבצים של מחשב בטיטניום, אפשר ליצור הרבה מאוד דברים, זה טכניקה שכל יום וכל יום מייצר לי כסף. אז גם אני מאוד ממליץ לכם לדבר הזה, כי זה משהו שהוא אין סופי ומשהו שהוא מאוד מעניין. בנוסף לזה, זה יציקה. אם אתם רוצים, דיברנו מקודם על קולקציה, אם אני רוצה לייצר מוצרים שהם סדרתיים, שהם באים אחד אחרי השני, שיש לי כמות מהם, אני יכול לייצר את האב טיפוס הראשוני שלי, ומאב טיפוס השני שלי אני עושה לי גומי, ואז אני יכול לשכפל אותו פעם ועוד פעם ועוד פעם, ואני יכול לייצר אותו פעם בכסף, ופעם בזהב, ופעם בזהב לבן, בזהב אדום, בזהב צהוב, בזהב 18, בזהב 22, בזהב 9 קרט, ואפילו בפליז, ואז גם לצפות אותו. אז מה שזה נותן לי, שאני לא צריך לעבוד הרבה זמן על המודל, יש לי מודל שהוא קיים לי, ואז אני יכול לשים אותו באיזה מדיה שאני רוצה, ועם האסטרטגיה שלי והתמחור שלי, שאני רוצה עכשיו מוצרים שהם עולים 200 שקלים או 200 שקלים, אז אני יכול לייצר את המוצר הזה בפליז. אם אני אומר, אני עושה את המוצר שלי שהוא יעלה לי 1,000 שקלים, אז אני אעצור אותו בזהב. כל אחד יכול לבחור את לפי האסטרטגיה שלו, איזה חומר הוא הולך לעבוד איתו ביציקה שלו. בנוסף לזה יש נושא הרבה מאוד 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 עדכני, מאוד רואים אותו עכשיו, אתם רואים אותו תכשיטים האלה בהרבה מאוד מקומות, זה תכשיטים שנמכרים בסביבות 300-400 שקלים, אפילו בין 200-400 שקלים, זה תכשיטים שמייצרים אותם בחריטה ב-CNC, מייצרים אותם בדרך כלל או בכסף, או בפליז מצופה זהב, בדרך כלל מייצרים אותם בתור דברים פרסונליים, שאני יכול עליהם לשים לי אותיות ולשים לי חריטות. ושמות של אנשים. זה לא מצליח ידע מקצועי ממני, זה בסך הכל יש לי יצרנים שלי שאני עובד איתם, אני עובד על מה העיצוב שאני רוצה, ואז הם מייצרים אליי. ממש יצרנים שאני יכול להביא להם סרטוט מה אני רוצה, הם מייצרים לי את זה כבר בכסף, עם הציפוי, עם הכל, אפילו אם אתם רוצים, הם יכולים לשלוח את זה ללקוח שלכם לבית. אז זה יכול לעזור לכם מאוד מאוד, ויש הרבה מאוד אנשים שהולכים לכיוון הזה. זה, אתה מבין, זה גם סוג של נישה. אם אני בוחר את הנישה הזאת, אני הולך עליה, ואני יכול לעשות כל מיני עיצובים, וזה ספקים שאנחנו מכירים אותם, שעובדים בזה, שהם מעולים בתחום שהם עושים אותם. כל נישה שתבחרו היא נישה מצוינת. זה, אין כאן טוב או רע. זה דבר טוב, זה לפי הקהל יד שאנחנו רוצים, לפי הסגנון, לפי תחומים, רק צריך להבין את טווח המחירים שאני הולך, מהטווח העלויות, מהטווח המחירים שמוכרים אותם בשוק, לא פתאום לבקש על דבר כזה ב-1,000 שקלים, אני יודע שזה טווח מחירים שנמכר ב-400, נגיד. עכשיו זה פה חלק מהשיטות של הייצור, יש עוד דרכים של ייצור תכשיטים, אפשר לדבר אותם בהמשך, אבל זה הדרכים העיקריות, דיברנו על דרכים של ייצור תכשיטים, בואו נדבר עכשיו על חומרים שאפשר להשתמש איתם, כן? אפשר להשתמש עם למעשה זהב, וזהב יש כל מיני סוגים של זהב, יש 14 קרט, 18 קרט, יש לבן, יש אדום, יש הרבה מאוד דברים בזהב, יש לנו דברים בכסף, יש לנו דברים בטיטניום, טיטניום מתכת מאוד יפה ומאוד מעיינת, אני עוד אסביר לכם עליה, יש דברים שעשויים מפליז, ואז את הפליז למעשה אני יכול לצפות או בפליז, או בכסף או בזהב, שזה גם מאוד מעניין ויפה. פלטינה, ו... מה שמת לנו פה עוד? פלסטיק. שמתי פלסטיק ושמתי בסוף גם עץ. זה שילובים, כי הרי בסופו של דבר תכשיטים זה שילובים של דברים של זה עם זה וזה עם זה, וגם טכניקות, אם אני יודע לעבוד, אז אני יכול לשלב טכניקות, אני יכול לשלב חומרים, זהב עם כסף, טיטניום עם זהב, השילוב של החומר, גם פה בתמונות יש דברים שהם משולבים, סוגים שונים של טכניקות, יש פה יציקה של כל הטבעות הקטנות האלה, אם אתם רואים פה הטבעת שעשויה מזה 5 טבעות, זה יציקה, פה יש לנו CNC, פה יש לנו שילוב של הדברים, יש לי פה, כן, יש לי פה מישהו שאל אותי, למה ההדפסה ברנו יקרה? בגלל חומר ההדפסה או זמן ההדפסה? תשמעו, ברנו יש כל מיני מחירים, יש כל מיני יצרנים שעושים ברנו, כמה שתדפיס יותר מודלים על מגש אחד, יהיה לכם הרבה יותר זול. רגע, כמה מודלים על מגש אחד יהיה יותר זול? זאת אומרת שאם אתה מגיש 4-5 מוצרים, יהיה לך יותר זול עלות למוצר, מאשר אם תשים רק טבעת אחת.
משפט, אחד יכול להגיד 100 שקלים, אבל אם אני אדפיס 4 מוצרים, זה לא יעלה 400 שקלים, זה יעלה 200 שקלים. אוקיי, הבנו. עכשיו, תלוי גם, כן, זמן ההדפסה הוא גם חשוב, כן? אם אני צריך את זה באיכות לתכשיט, אם אני צריך איכות גבוהה לתכשיט, אז כן, זמן ההדפסה הוא יותר ארוך. אבל זה דברים שצריכים בערך זה מה שנקרא אב תפוס, כן. אני לוקח את זה בחשבון בתמחור שלי. אבל שזה תמחור, תכניס זה על הלקוח שלכם, וזה המחיר שלכם. אתם צריכים פה להרוויח. אנחנו בונים פה עסק בשביל להרוויח בעסק עצמו, כן? וזה חשוב לתמחור, ההדפסת לתמדית היא לא שתי שקלים, בכל זאת זה מעלה לנו, זה מקצר לנו דרכים, זה עושה לנו דברים מדויקים, אז צריך לשלם על זה, אבל זה לא כזה יקר, אבל זה לא זול, זה לא זול כמו ציפוי, אבל זה לא היסטרי, אנחנו עובדים זה כבר הרבה זמן, וזה... יש טבעות, טבעות רגילות בסביבות 40-50 שקלים, גג 70 שקלים, זה טבעת נישואים או טבעת אירוסים, זה בערך המחיר שלהם, כן? אבל זה גם תלוי מה הרזולוציה ומה החומר שאיתו מדפיסים. בסדר, זה מדברים על חומרים, אז בואו נדיפה נעבור על החומרים עצמם, כן? עברנו עליהם קצת. עכשיו בואו נעבוד עליהם יותר מדויק. יש לנו זהב, יש לנו כל מיני סוגים של זהב. יש לנו זהב... קצת אנחנו נסביר פה מה זה הסוגים של זהב, אבל כבר שאנחנו לא חופרים לכם יותר מדי ואתם מקשיבים לנו ורוצים לשאול שאלות ונתנו לכם זמן. אנחנו קצת נסביר על סוגי הזהב, יש לנו פה את 22, מה זה בכלל? התאור זה 24 קראט. 24 קראט, הוא למעשה 9.9999 אחוז זהב, הוא אף פעם לא לגמרי לגמרי תאור, יש לנו איזה משהו קטן, וזה הזהב שלו. יש לנו את ה-22 קראט, את הזהב שלנו, מפגשים אותו או בהודו, או בתאילנד, אנשים קונים את הזהב בשביל מחיר, מה? או בפיליפינים, הזהב הזה בצבע מאוד צהוב והעתיק הזה, מאוד יפה ומעניין, כן? זה הזהב שנמצא במזרח בדרך כלל. יש לנו את הזהב 18 קראט. זה הקלאסי, האלגנטי, אנחנו ככה משרים אותו, הוא בדרגת תואר של 70%, מה זה אומר 70%? 75%. סליחה, 75% מתוך ה-24 קראט, כן? מתוך הזהב הטהור שיש לנו, כן? כן, מתוך ה-24, כן. אם אתם רואים בצד, מצד שמאל, התמונה שאני שם לכם, זה הזהב פיין, זה נקרא זהב פיין, זה ה-24 קראט כביכול, נכון? כן, הזהב פיין, אם פעם תעבדו בזהב, יש לנו גם קורס שמלמד איך עושים ואיך עובדים בזהב, ברגע שתיגעו בזהב טהור ותעבדו איתו, אתם לא תרצו לעבוד עם שום חומר אחר, הזהב הטהור הוא חומר רך, הוא חומר שאפשר כמו בסרטים המערבונים להביא לו ביס על החומר והוא זז, זה החומר של הזהב הטהור, הוא חומר מאוד מאוד רך, זה מאוד כיף לעבוד איתו, כן? הוא נמרח לנו, הוא נמרח... הוא רח, כאילו, כשמנסרים, כשפוצרים, כשמלחימים, לא קשה להלחים איתו? קשה להמריח אותו, קשה לפסור אותו, הוא לא הכי נוח לעבודה של צהוב. צהוב צריך להיות מיומן בשביל לעבוד עם זהב פיין. כן, כי כל גרם שלו גם שווה... כשאנחנו מלמדים למשל קורס זהב, שזה 4 מפגשים, אנחנו עובדים קצת עם זהב פיין, למה? כדי שתחושו את התחושה איך לעבוד איתו, ואיך לא לשרוף אותו, ולכן להכין ממנו תכשיט, זה אפשרי. אפשר להכין זה כמו פעם, כן. וזה כיף, זאת אומרת, אומנם זה יקר, אבל שוב, כל דבר בעצם התמחור. יש לנו בנוסף לזהבים, כמו שאתם רואים, יש לנו זהב לבן, זהב אדום, זהב צהוב, יש זהב ירוק, יש זהב כחול, יש הרבה מאוד סוגים של זהב, זה יכול להגיע גם בזהב 14 קראט, גם בזהב 18 קראט. מה ההבדל? למה יש לנו כל ההבדלים האלה? זה תלוי מאוד מה החומר שאני אשים בתוך הזהב, וזה הצבע שאני אקבל אותו. אם אני אקח זהב צהוב ואני אשים בו נחושת בצבע אדום, מה שיצא לי זה זהב אדום. אם אני אקח זהב... לבן, איך אני עושה זהב לבן? אז אני יכול לשים בזה או אבץ או כסף, ואז אני יכול ליצור זהב לבן. אבל זהב לבן זה אף פעם... אין זהב לבן בטבע, זאת אומרת, לא יגידו לכם זה, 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 אין זהב לבן בטבע, זהב הלבן, הזהב היחידי שיש בטבע זה הצהוב, ואיתו אנחנו בונים את הסקסוגת, את ה-14 קראט לבן, 14 קראט אדום, או 18 קראט אדום, השמפניה וכל השמות היפים שקוראים לכל הזהבים, שזה יפה וזה נחמד, אבל מצרפים להם סוגים שונים של מתכות בפנים, כדי שהם יהיו בקראט הנכון. שזה מה שקוראים לזה ליגורות. קוראים לדבר שמוסיפים לזהב בליגורות. יש כל מיני צבעים של ליגורות, וזה אני מוסיף לזהב בשביל לקבל את הדרגת תואר שאני רוצה. כי יצרן או כמעצב, זה לא ממש מעניין אותי, אני מבקש, אני רוצה את זה ככה וזהו.
אבל שתדעו מאיפה זה עשוי מאחורה, ה-background, מה שנקרא. חומר נוסף שמאוד לא קל, מאוד כיף לעבוד איתו, חומר מאוד צבעוני, הוא חומר מאוד קל, אפשר להגיע אותו בדרך כלל, במשקל שלו, כן. בדרך כלל הוא מגיע לי בפחים, או בחוטים, או בפרופילים שונים, אבל היום אפשר גם לצק את טיטניום, לבותיי ורבותיי אפשר לצק את טיטניום, זה אולם לא בארץ, עשיתי כבר כמה וכמה עבודות בטיטניום, זה חומר מאוד מאוד קל, מאוד יפה, אפשר להגיע אותו לכחול, אפשר להגיע אותו לסגול, אפשר להגיע אותו לירוק, החומר הזה לא משנה כמה אש תשים לו, לא קורה לו כלום, הוא נשאר כמו שהוא, אפשר לשבץ אליו, אפשר לשים עליו טבעות שמסתובבות, אין סוף לאפשרויות. והוא לא אלרגי, חבר'ה, זאת אומרת, אנשים שהם אלרגים לכל מיני ניקל ודברים כאלה, אין על הטיטניום בקטע הזה, הוא קל, הוא לא נשחק עם השנים, אחלה חומר, למי שאוהב את הצבע, הוא שונה קצת, הוא ייחודי, אנחנו עשינו לאורך השנים המון טבעות ניסויים בטיטניום, בייחוד יותר לגברים, למרות שגם לנשים היה. כן, חופשי. כסף. כסף, אין על כסף חבר'ה, אין על הסילבר, המתכת האצילה הזאת של החסד, לא? כסף זה מידת החסד, מידת היהדות, מחשבים אותה, יש כל מיני מתכות, כל מתכת יש לו מידה מסוימת, ביהדות הכסף זה מידת החסד, כן? ויש לכם גם כל מיני דוגמאות של כסף, כסף אני יכול לקחת בעבודת יד, אני יכול לקחת בהדפסה, אם תסתכלו פה שביבי וטראמפ, שתי חברים טובים. אז ביבי וטראמפ זה נעשה למשל בטכניקת הריינו. הטבעת הממדית. הטבעת הזאת נעשתה מה? בעבודת יד. בעבודת יד. בעבודת יד ונשלח בחריטה עידנית שנשלח לספק. אוקיי? פה עבדנו עם ספק שחרט לנו את זה. וזה איגור, איגור אלוף. זה מה הסי-אן-סי? מצד שמאל לא, זה גם הדפסה. עם ה... נשוף? מה זה? לא, זה לא נשוף. מה זה? כנפיים, כנפיים. באמת, מה נשוף? כנפיים, אתה יודע כנפיים, כמעט אף. אוקיי, סליחה. כנפיים מיובל אפילו, כן? אז כסף זה חומר שהוא זול יחסית, קל לעבוד איתו, הוא נמצא כמעט בכל בית, אפשר גם להתיך אותו מחדש, קוראים לו כסף 925, כי למעשה זה כסף פיין, כסף טעום 100%, ובתוכו שמים עוד 7.5% נחושת, כדי להקשות את הכסף, כדי שיהיה יותר קשה, שיהיה יותר מתאים לתכשיטים. אוקיי, שמים לו עוד משהו כדי שהוא יהיה קשה קצת, כדי שיוכל, שלא יתכמת ששמים אותו לאצבע או לגוף. כן, כי הכסף התור הוא מאוד מאוד רך, כסף תור בדרך כלל אנחנו עושים אותו בתי אבן, עושים דברים כאלה כדי... כמו הפס שיבוץ וכל זה. פס שיבוץ, זה נקרא כסף תור, אוקיי, אז יש כסף תור ויש כסף 925, אוקיי? בגדול עובדים כסף 925. יש לנו עוד כל מיני סוגים של כסף, כסף של כלים, כסף של יודאי, כל כסף יש לו את הדרגה שלו. בנוסף לזה חומר מאוד מאוד נפוץ היום לדברים שעושים היום בסטרח המחירים של בין 200-400 שקלים, עושים דברים שעשויים מפליז. יש כאלה שקונים דברים שמוכרים דברים שהם פליז כמו שהם קרה, ויש כאלה שלוקחים את הפליז ומצפים אותו בזהב או בכסף. חומר זול יחסית, קל לעבוד איתו, זול לעבוד איתו, אפשר להשיג אותו בחוטים, בפחים, אפשר להצקת אותו, חומר מאוד קל ומאוד קל לתת לעבוד איתו. אבל לטיפה מוריק, אם אתה משאיר אותו כמו שהוא ככה, הוא מוריק לך. כן, פליז, כן, הוא מוריק קצת, אבל יש לי תלמידה, אופרה, היא עובדת עם פליז, היא מתה עליו, איך שהוא נהיה דווקא בגלל שהוא, עם הזמן ההתחמצנות שלו, יש לו התחמצנות כזאת, שהוא נהיה כאילו כמו ישן כזה, אז דווקא בגלל ההתחמצנות שלו הוא מגניב. שוב, נורא תלוי איזה תכשיט ולמה אתה משמש אותו. עכשיו, אם תשימו לב, זה עוד טכניקה, זה עבודות יד. לא, זה לייזר עבודת יד לפרפר. זה עבודת יד מטעד עם מי של תמידים שלנו בקורס של משרד העבודה, יש לנו גם קורסים של משרד העבודה, קורסים מאוד מאוד מקצועיים, מקבלים תעודה. אבל זה מישהו שעשה את זה בעבודת יד? בעבודת יד, כן, בניסור, הוא לקח פלטה, ניסר אותו, בנת למעשה הוא לקח פלטה של פח, הוא הדביק על זה נייר בצורת פסה של פרפר, ואז הוא ניסר את זה. כן, בעבודת יד. מה זה, זה פיצור? בעבודת יד אני יכול לייצר דברים בקלות, במהירות, יש לי הרבה לקוחות שמגיעים אליי לחנות ורוצים משהו מעכשיו לעכשיו, אפילו אם זה זהב, אז אני יכול למעשה לקחת את הזהב שלהם, לתיך את הזהב במקום שלי, להעביר את זה בוורס, לנסר אותו, לפצור אותו, ואז תוך שעה בן אדם יכול לצאת עם תכשיט,
מהזהב שלו, וזה חבל על הזמן, וזה מוכיח. אוקיי. אוקיי. אחרי שבדקנו את כל הנושאים האלה, בדקנו מה, איזה חומרים אנחנו צריכים, בדקנו את מה עסק מצליח בתכשיטים אנחנו צריכים, אז קודם כל אנחנו צריכים חזון, חזון ורצון עז למשהו. אני רוצה לכם אפילו, תיקחו לכם דף ועיפרון, אם לא לכם עכשיו. כבר שרשמתם קצת כמה דברים. ותרשמו לכם מה החזון שלכם, מה אתם רוצים להיות, נגיד, עוד... כמה שנים? עוד שנה? עוד שנה. עוד 3 שנים, איפה אתם רואים אתכם בתחום התכשיטים? ומאוד מאוד חשוב כמה כסף אתם רוצים שייכנס לכם בכל חודש. לא להתבייש, כסף זה אנרגיה וזה אנרגיה טובה. אנחנו רוצים להתפרנס מדברים שאנחנו אוהבים, ואם זה משהו שאנחנו רוצים, אז למה לא? קחו לכם מצד שמאל, אתם רואים פה, הצעתי למישהו מכחול. כן? ובמכחול הזה, קחו את המכחול הזה, ותרשמו, תציירו לכם את מה שאתם רוצים לעשות. כן? זה מאוד קל וזה מאוד פשוט. ברגע שתרשמו את זה ותראו את זה מול העיניים, זה יקרה לכם, כן? אתם צריכים אסטרטגיה ותוכנית פעולה. לא משנה אם תבואו איתי או תעשו את זה בעצמכם, וביחד עם טלי, אתם צריכים תוכנית פעולה למטרות שלכם, כן? באמת תרשמו לכם מה החזון. זה כמו עם הילדים. אתה יודע שהילד שלך צריך להגיע, אני פתאום נזכרתי ככה בקטע הזה, אתה יודע שהילד שלך צריך להגיע למצב מסוים. אמרתי למורה שלו, שיבי, הוא לא לומד, הזום הזה, מה הוא צריך לעשות? בוא נעשה 1, 2, 3. ברגע שיש תוכנית פעולה ויש יעד, הוא צריך להגיע למצב הזה, בתאריך הזה, לעשות, לסיים את כל המשימות האלה, יש איזשהו כיוון, יש דרך, אנחנו יכולים לעבור את הדרך הזאת, ויש לנו אסטרטגיה שאנחנו יכולים לעבוד בה. אנחנו גם צריכים להשלים קצת ידע מקצועי בעיצוב החומרים, אז אני לא חייב להיות ממש מקצוען בכל זה, אם אני לא ממש מייצר בעצמי, אבל אני צריך להבין בזה קצת, על מנת שאני אוכל לדבר עם עם הספק שלי, עם המייצר שלי, שאני אוכל לבדוק את התכשיט שהוא עשה לי, ושהוא, מבינים? אני אומר שאני אוכל לבדוק את מה שהוא עושה בשבילי, שלא יגידו לי, אני צריך לעשות לך ככה וככה, שאני יודע מה אני רוצה לדרוש, שאני יודע מה אני דורש, תעשה לי X, Y, Z, אדוני. שלא יעבדו עליכם, חברים. כן, לא רציתי להשתמש בבוטות, אבל כן. יש הרבה לא בעיה לעבוד, ויש מועניסים. ועדיין יש אנשים טובים, זה לא קשור, יש עדיין אנשים מלא אנשים טובים בתחום. אנחנו מכירים המון אנשים, אנחנו עובדים אותם אנשים כבר המון שנים. אתם צריכים גם, אם אתם רוצים להצליח, ואתם רוצים להיות ייחודיים, אתם צריכים רעיון ייחודי לעיצוב הקולקציה שלכם, כן? בוא נגיד עכשיו אנחנו רוצים, נלך על משהו הכי נדוש, על לבבות או פרחים. לאורות פרחים זה משהו שנמכר וימכר כל השנים ואורך השנים. כל החיים יבואו אחרינו, לפנינו וכל הזמן. אבל תמיד אתה יכול להפתיע עם הלבבות, אתה יכול לשים שיבוצים, אתה יכול לשים צבעים, אתה יכול לשחוק עם גדלים מסוימים, אתה יכול ליצור מזה עולם ומלואו. אתה יכול לעשות שזה נפח. נפח, ואתה יכול לעשות מלב. ותדעו לכם, לבבות יימכרו, ואם אתם רוצים לעשות קולקציה, לבבות זה אחלה דרך בשביל להתחיל איתה. כי תמיד זה משהו עם רגש, משהו שמאוד אוהבים אותו, זה לאמא, זה לסבתא, זה לאבא, זה לחברה. תמיד ירצו לבנות לבבות, נכון? נכון, זה לא קלישה. מה שחשוב לכם באמת זה הייצור של הקולקציה, לבחור את הדרך ייצור של הקולקציה שלכם, אם זה לפי כל מה שדיברנו מקודם, אם זה ביציקה, או אם זה ב-CNC, או אם זה בהדפסה, או אם זה משהו אחר, זה מאוד חשוב שתחליטו מה אתם רוצים לעשות לפי התקציב והתקציב שלכם, ודבר מאוד מאוד הכי חשוב, ואם לא הכי חשוב, זה השיווק. אי אפשר בלי שיווק, חברים. שיווק, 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 ועוד אנחנו שיווק. אנחנו יכולים להגיד לכם שכשאנחנו, אנחנו לאורך כל השנים, גם עכשיו בשנה האחרונה, אנחנו לקחנו מלווה עסקי, שמלמד אותנו כל פעם לעשות. אתם רוצים לעשות משהו? כל יום לעלות פוסט. לא לחכות שהדבר יהיה מושלם, בצבעים, בכיתוב, או בדברים. אנחנו פשוט מעלים, אני מעלה איך שאני עובד, אני מעלה איך שאני מתכנן, אני מעלה את מה שאני עושה, ואני מעלה את מה שאני רוצה לעשות, ואת מה שאני עשיתי, כדי שגם הסביבה הקרובה אליי תוכל לראות. הקהילה שלך, הקהילה שלך. הקהילה שלך, אנשים שאיתך, המשפחה שלך, הם מביאים לך את ה... זה המעגל הפנימי, ולאט לאט המעגלים האלה הולכים וגדלים. אז שיווק... אנחנו צריכים תמיד להתאים את עצמנו לטכנולוגיה הקיימת, למה שקורה בזמן הזה. תדעו לכם, בשיווק, אם אתם עכשיו תקחו את עצמכם, ותגידו, וואלה, עכשיו אני... ואפילו אתם תאהבו את זה בסופו של דבר. תגידו לי, אני עכשיו רוצה לשווק... אני אומרת לכם, לפני שנה אני הייתי במקום אחר. כן, אבל
הזמן. תגידו לעצמכם, אוקיי, אנחנו רוצים עכשיו לשווק את הידע שלנו, את הניסיון שלנו, לחברים שלנו ולמשפחה שלנו. כן, לכל אחד יש איזשהו ידע שהוא טוב בו. אם תעשו את זה רק למשפחה ולחברים שלכם, תתחילו לפרסם את הדברים שאתם עושים, ותספרו לאנשים מה שאתם עושים, ומה שחשוב זה להגיד מה אתם מבקשים מהאנשים. אם עכשיו נגיד אני עושה קולקציה חדשה, אז אני יכול לצלם אותי שאני עושה את הסקיצות, ואת הרישומים ואת הדברים עצמם, ולהעלות פוסט בנושא הזה ולהגיד, חבר'ה, אני הולך לייצר את הקולקציה שלי. אני רוצה שאם אתם מכירים אנשים שהם מחפשים תכשיטים מגניבים, או שאנשים שרוצים לקנות תכשיטים לאמא שלהם, או לסבתא שלהם, או לאבא שלהם, שיתו אותי קשר. אתם צריכים לדעת לבקש את הבקשה. אם תבקשו את הבקשות, זה יקרה לכם, כן? אם תעלו פוסט בפייסבוק ותגידו, אם אתם מכירים אנשים שרוצים תכשיטים חדשים, פתאום אנשים ייצרו אתכם קשר, כן? זה לא בא משום מקום, אתם צריכים לעשות תהליכים. ליזום, אתם צריכים לשווק את זה, אתם צריכים לדבר על זה. ולא לחשוש. מה שחשוב זה לעשות הצעד הבא. הוא לא חייב להיות הכי מדויק והכי טוב, לעשות עוד צעד ועוד צעד ועוד צעד, ופתאום הכל ילך אתכם הרבה יותר מהר והרבה יותר קל. עטיף לעשות מה שלא לעשות כלום. חבר'ה, תקשיבו, אנחנו מדברים אליכם פה מהלב, לא סתם. אנחנו פה עם חזון שלנו, הרי אמר, הסברנו לכם, דיברנו אתכם לאורך כל התוכנית, וניסינו לתת לכם נקודות וטיפים על מה שאנחנו מדברים. לא, אז לנו היה חזון, אנחנו באים באמת מהלב. אנחנו רוצים לתת מהידע שלנו. אני פשוט... זאת אומרת, זה בא לנו עם הזמן, אנחנו מלמדים כבר הרבה זמן, למעלה מ-10 שנים אנחנו מלמדים, ואנחנו נותנים מהידע שלנו, ואנחנו רואים שאנשים, אנחנו נותנים אותם איך להכין תכשיטים. אבל מה הם למכור? מה הם להקים עסק? איך הם הזיזו את עצמם? הנה כמו נועם שיניב סיפר עליה, הנה כמו זה, וכל יום אנחנו מעודדים אותם. אז בכל פעם לראות תגובה מסוימת, הנה בא בן צחור, הוא תלמיד שלי כבר, עכשיו הוא נכנס לקורס שבא. טלי, מכרתי תכשיט אתמול. איזה כיף. איזה הרגשה הזאת? כשהוא אומר לי, טלי, מכר לי את התכשיט שאני עשיתי, הוא קנה ממני את זה מהיד. הוא הרגיש נפלא, והוא בא וכאילו לספר לי את זה. קודם כל, זה הרגיש לי מעולה, כי אני סוף סוף, אתה יודע, אני מלמד אותו איך להכין את התכשיט, אבל אני גם רוצה שימכרו את התכשיט, כי זה פרנסה בסופו של דבר. אתה רואה שתכשיטים נמכרים, למה שאתם לא תצליחו? כל עינינו זה להאמין בעצמך ולהתחיל לעשות. אז אנחנו פה בשבילכם, אנחנו לא סתם נמצאים פה ועושים לכם את ההדרכה הזאת. זה לא כאן 25 שנות של ניסיון שאנחנו עובדים ועושים את הדברים האלה. זה הלב שלנו, אנחנו נמצאים המון שעות בעבודה. זה החיים שלנו, כאילו זה הבייבי שלנו. אנחנו 10 שנים נמצאים פה ביפו עם הדבר הזה. 10 שנים בלימודים, ותחשוב לפני זה 10 שנים שהיינו בתכשיטים, הקשמנו חלומות לאנשים אחרים. אנחנו עוברים ועושים את כל הדברים האלה. תראו, הכל התחיל, אני אגיד לכם משהו, לפני הקורונה לפני חצי שנה היה לנו את הפיק הרציני, שפתאום גילינו שאנחנו יושבים בבית, אנחנו לא יודעים מה לעשות, אנחנו מבולבלים, אבל למעשה יש לנו הרבה מאוד ידע שאנחנו אותו יכולים לעזור לאנשים להתקדם לצעד הבא. אנחנו רוצים ליצור את הקהילה שלנו, שבקהילה שאנחנו רוצים לעזור לכם להתקדם. אם זה להתקדם בליצור תכשיט בשביל הסבבה שלכם, ואם זה להתקדם בשביל לייצר את הקולקציה שלכם, ואם זה להתקדם שבן אדם יש לו איזה עיצוב מיוחד שהוא רוצה לעשות ואתם לא יודעים מה לעשות, אתם צריכים ייעוץ ממני. אנחנו פה בשבילכם, אנחנו פה בשביל לקדם אתכם ולקדם אותנו לשלב הבא. כי יש הרבה מאוד שלבים ויש הרבה מאוד תהליכים, ואנחנו עשינו מלא טעויות, הפסדנו מלא כסף, אבל גם הרווחנו מלא כסף, כן? זה לא סתם כאילו שיש לך עסק שהוא קיים 20 ומשהו שנה, שהוא חי וקיים והוא עדיין קיים גם בתקופה הזאת. ותדעו לכם, בתקופה הזאת עשינו אחלה כסף, עשינו הרבה מאוד כסף ובאו לנו הרבה מאוד לקוחות, וגם עכשיו בלימודים יש אנשים שוואלה, אנחנו ברוך השם, טלי, אנשים בעודים בתור, נכון? כן, כן. אנחנו רוצים, הראינו לכם את מה שאנחנו יכולים הכי הרבה. את המקסימום שאפשר בזמן הזה, כמו שאתם רואים להם, זה המון המון חומר, זה המון ידע. זה המון ידע. זה ממש בקטנה מה שאתם רואים. עשינו לכם על הרגל אחת דברים וטיפים, אני מקווה שחלק מכם לקחו, רק אתם יודעים מה?
תיקחו משהו אחד קטן מפה מהערב, אני אשמח. אני אשמח שתיקחו משהו קטן. מה שאנחנו צריכים, מה שאתם צריכים להבין עם עצמכם, האם זה באמת מעניין אתכם? האם באמת זה מה שאתם רוצים? להתחיל להקים עסק בתכשיטים. האם אתם רוצים לעשות את זה? האם אנחנו כבר עד היום אחרנו אתה יודע, אנחנו כל כך הרבה זמן, זה משנת, אני מדבר איתכם, כשאני ילדתי את הילד הראשון שלי בשנת 2003. אז תחשבו כמה אנשים עברו אצלי בתחום התכשיטים. אני הייתי מביאה את אוריים לעסק, מניקה אותו, מביאה לו בקבוק ומוכרת. עברנו יותר מ-10 מיליון. אז עברנו טעויות, ונפלנו וירדנו, אבל לא התייאשנו, כי זה היה החיים שלנו, זה היה הפרנסה שלנו, ואת האמת שיניב פה כל הזמן יש לו חזון, ואני כל הזמן עוזרת לו, ויחד איתו, עם החזונות שלו, הוא מעודד, כאילו ככה, מלהיב אותי. ועוד יותר מלהיב אותי, להבין ולדעת לתת מעצמנו. אנחנו רוצים לפתח את עולם התכשיטים ולעשות ממנו, לעשות קהילה ולתת לכם אנשים למכור בזה ולהתעסק עם זה, אבל בצורה נכונה, בצורה חכמה, שלא תדעו, תמצאו את עצמכם ככה, מסתובב, אבל מאיפה אני מתחיל? תראו, יש הרבה אנשים שעכשיו לומדים בשנקר, לומדים בבצלאל, לומדים הרבה מאוד מקומות, אז אנחנו מלמדים אותם ברמה מאוד גבוהה איך לעשות את הדברים, איך להכין תכשיטים. אבל אנחנו מדברים איתכם פה תכלס, מהחיים שלנו, מהניסיון שלנו, מה אפשר לעשות, איך אפשר להתקדם, מה אתם צריכים לעשות בשביל להתקדם לשלב הבא, כן? שזה מאוד מאוד חשוב, שזה מאוד טוב לדעת, כי תכלס זה העולם, אם אתם רוצים לחיות, אם אתם אוהבים את התחום הזה של התכשיטים, ורוצים להתקדם איתו בתכשיטים, אתם צריכים לעשות צעד. דריסת רגל בעולם התכשיטים. אתם צריכים צעד, ועוד צעד, ולראות בעיניים את הכסף, ולראות בעיניים את ההצלחה, ולראות בעיניים את המחירות של התכשיטים, ותדעו לכם, אם יש לכם תכשיט עכשיו, בן אדם שבא לכם עכשיו לקנות טבעת אירוסין, או טבעת נישואין, הבן אדם הזה גם יפרוש אתכם עוד 10 שנים, ועוד 20 שנה, ועוד 30 שנה, בקנייה של התכשיטים שלו. זה מה שקורה, וזה מה שזה הולך בעולם היום. נכון. מה אנחנו מחפשים? אנשים שרוצים לקחת חלק בוויז'ן שלנו. אנחנו הכנו תוכנית שמבטיחה דריסת רגל בעולם התכשיטים. אנחנו רוצים שתיכנסו ותתנסו ותייצרו. אוקיי? אמנם זה לא הדבר הכי מושלם בעולם. אמנם אנחנו לא יודעת, אני לא מבטיחה לכם הרים וגבעות, אבל אנחנו מבטיחים לכם דריסת רגל בעולם התכשיטים. אנחנו מבטיחים לכם ללוות אתכם יד ביד. האם זה בשבילכם? שימו את הרגל. אני זוכרת שחברה שלי אמרה לי, טלי, אני רוצה ללמוד, אני רוצה זה. אמרתי לה, אם לא תתחילי, את לא תדעי. היא התחילה, והיא עשתה, והיא התקדמה. אם לא נתחיל, ואם לא נתחיל להניע את הגלגלים, ואם לא נתחיל לעשות, זה, אתה צודק, מי רשם לי את זה פה? זה להיכנס לחזון עסקי בדחיפה קדימה, לעולם האמיתי. זה העולם, אני רוצה לתת לכם, ואין כאן תחרות, תיקחו לי לקוחות, או אל תיקחו לי לקוחות, אנחנו לא מתחרים פה, אני חושבת שיש מקום לכולם, ולא משנה כמה אנשים יעשו בעולם התכשיטים, לכל אחד יש את הבידול שלו, לא משנה כמה לבבות אנחנו נעשה, הלבבות האלה תמיד ימחרו, תקישו לבבות ותראו בגוגל יש אלפים, כל אחד יש לו את הלקוח שלו, זה כמו שתמיד אומרים לנו, שימו את המכסה לסיר ותמיד תמצאו אותו, לכל אחד יש את זה. אנחנו רוצים שאתם, אנחנו מחפשים אנשים שיבואו חלק מהוויז'ן שלנו, אמרנו אנחנו רוצים לתת מהתחום שלכם, אז עכשיו בואו אני אסביר לכם קצת על התוכנית שלנו. אז מה שאנחנו מחפשים למעשה זה אנשים שבאמת רוצים לפתוח עסק חדש בתכשיטים. עכשיו, לא חייב להיות לכם ידע בתכשיטים, ולא חייב להיות לכם אתם להיות מעצבים תכשיטים, או יצרנים של תכשיטים. מספיק הרצון שאתם רוצים לעשות, אם זה אפשר להתקדם קדימה, כן? למי זה מתאים התוכנית הזאת? זה מתאים למעשה לאנשים שמחפשים כיוון לחדש לחיים, או שהם כבר הם עושים את זה, הם עושים תכשיטים, אבל הם תקועים. הם למדו בשנקר, או למדו בבצלאל, או בכל מיני מקומות, אבל הם לא יודעים איך להתקדם עם זה קדימה. זה מאוד מאוד חשוב הדבר הזה. כן? סליחה, הם רואים אותנו, יניב שפירא. יפה מאוד. נכון, למה אנחנו לא רואים את עצמנו? מה, הם רואים אותנו? לא, הם רואים את זה. כן, people can see you. איך אנחנו רואים את עצמנו גם? רוצה לא, אבל רוצה לראות את זה.
רק אם אני רושם את זה פה, סליחה, זה בינינו. אנחנו מחפשים מעצבי תכשיטים. אנחנו מחפשים תכשיטנים שכבר עובדים בתחום וכבר יוצרים תכשיטנים ולא יודעים איך להמשיך לצעד הבא שלהם. מעצבי בגדים, אדריכלים, אוי, אדריכלים ומעצבי פנים, אלה חבל על הזמן, הם באמת, כמו שאני אומר תמיד, האדריכלים הם הצורפים הכי טובים, הם יש להם ראייה שהם רואים את ה... איך הדבר הולך להיראות. ו... יש להם ויז'ן, יש להם ראייה לטקסטורות, יש להם ראייה לחומרים, הם מאוד... שוב פעם חזרנו לויז'ן, אין כמו ויז'ן חברים, אין כמו ויז'ן, כשיש לך ויז'ן יש לך לאיפה להגיע. אני אומרת לכם, אין... תראו, שלושה דברים האחרונים שרשמתי להם, מעצבי בגדים, אדריכלים, מעצבי מוצר, זה אנשים שזה מאוד מאוד קרוב אליהם, כן? זה יכול להיות מעצב בגדים, ווואל, בואו נתחיל להיכנס ללקוחות שיש לי קהל שקונס לי בגדים, בואו ניכנס ונמכור לו גם תכשיטים, גם אדריכלים, גם מעצבי פנים, הדבר הזה יכול לקחת אותם גם לכל איזה של דברים אחרים, חבל על הזמן. זה מאוד מתאים לאנשים האלה, כן? למי זה לא מתאים, מן הסתם, אם אתה מחפש פתרון, כסף, ללא השקעה, תשכח מזה, אין דבר כזה, אין להשיג כסף גדול בלי עבודה קשה, או עבודה מסודרת, או עבודה מתוכננת. זה לא יכול להיות עבודה קשה, אבל זה יכול להיות עבודה מתוכננת. מי שלא מאמין בעבודה, שלא מתאים לו, שעכשיו יסגור את המחשב, שילך הביתה, זה בכלל לא מתאים לו. אנשים שהם ספקטים, שהם אומרים מההתחלה, זה לא יעבוד, זה לא יצליח לי, אני לא רוצה אותם בתוכנית הזאת, אני רוצה את האנשים שהם באמת רצינים, אנשים שרוצים להתקדם, אנשים שהם רואים בעיניים שהם כבר שם, כן? ואנחנו נעזור לכם בדברים האלה. יש הרבה מאוד אנשים שהם לא רוצים להגשים את החלום שלהם. יש להם חלום, אבל הם כאילו, הוא שם. מתי אבא, אני מתי שהוא זה יגיע. ואנחנו ראינו את זה. זאת אומרת, אנחנו מכירים דברים כאלה. אנחנו מכירים שלא רוצים, רוצים באיזשהו מקום, אבל כאילו לא עושים מאמץ בשביל זה. זה פחות מתאים לאנשים. אנחנו רוצים אנשים שהם אינטואיט, כן? אני מחזירה אתכם שוב פעם לתוכנית שלכם, לויז'ן שלנו. נורא חשוב לנו הויז'ן. נורא חשוב לנו ש... נורא חשוב לנו להחזיר אתכם לתוכנית שלנו. חשוב לנו שאנחנו בונים, רוצים לבנות קהילה. שאנחנו בונים אתכם באינטרנט, בונים לכם קהילה, קבוצת עבודה. אנחנו מבטיחים לכם שזה הכי חשוב, שאנחנו איתכם יד ביד. אומנם זה אולי לא יהיה הדבר הכי מושלם. אנחנו ננסה לעשות איתכם ביחד הכי דבר, וכל שיהיה לנו טעויות בדרך, כמו לכל דבר. אבל אנחנו איתכם. כל הערה שלכם תיבדק. כל הערה, כל שאלה שיש לכם, אנחנו פה. ואם תרצו עוד פגישה, ואם יהיה צריך לעשות עוד שיחה, ואם יהיה צריך להתקדם, אז אנחנו פה, אנחנו איתכם, אנחנו פותחים איזושהי תוכנית, שאיתה אנחנו רוצים לעזור לכם לפתוח את העולם הזה, להדריך אתכם. כל מה שלימדנו אתכם והסברנו פה על רגל אחת את כל הדברים האלה, לעזור לכם להקים את זה. אם אתם בעניין, אז אנחנו... מי ששואל אותי פה בדיוק, אז איך בעצם מתחילים תהליך משותף איתכם? אשמח לייעוץ, בעיקר בתחום הרעיון. תראו, יש לנו הרבה מאוד ידע. קודם כל, זה שיש לך את הרצון, זה דבר ראשון. זה הדבר הכי חשוב. הכי חשוב, ואתה יודע כבר מה אתה רוצה. מזה אפשר ליצור אותנו קשר, ואנחנו ניתח אתכם לדברים עצמם. אבל אנחנו רוצים להסביר לכם על הקורס, שעשינו קורס שהוא מאוד מאוד מרוכז. קורס שהוא למעשה 12 דרכות אונליין, שנפגשים פעם בשבוע, יש לנו מערכת קורסים מאוד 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 מסודרת, שאיתם אנחנו עובדים. למעשה הולכים להיות, רגע, למעשה הולכים להיות 12 מפגשים, למעשה 14 מפגשים, סגרנו את זה, נכון? העלינו את זה. זה 12 פלוס 2. 12 פלוס 2 מפגשים. 12 הדרכות ועוד 2 מפגשים איתך. כן, ששתי מפגשים איתי, שאתם מפגשים עם יניב שפירה, חבל לכם על זה. בנוסף, יש לכם קבוצת וואטסאפ, לשאול שאלות ותשובות, תקבלו שם שאלות ותשובות, אלה כל מיני דברים, למערך הקורס ומאחרי הלימודים גם עצמם, אנחנו פה בשבילכם, לעזור לכם. יש הרבה מאוד דברים שאתה נמצא בצומת דרכים, שאתה אומר, וואלה, אני רוצה עכשיו לייצר תכשיט, בכסף או בזהב, ואתה לא יודע מה בדיוק מה לעשות, ואז אתה נתקע, אני לא עושה את זה ולא את זה ולא את זה. אז תמיד אפשר לשאול שאלה, יניב, מה כדאי? זה או זה?
ואז אני אתן לכם תשובה מהניסיון שלי, לא סתם תשובה שנזור לכם באוויר, תשובה מהניסיון של לגבי ייצור, וטלי יוכל לכם תשובות לגבי ניהול של העסק, לגבי תזרימים, הרבה מאוד דברים שקשורים לעסק עצמו, להקמה של העסק עצמו, זה האיכות שלה ויש לה ידע פה עצום. בנוסף לזה תקבלו רשימה של ספקים שאיתם אני עובד, זה מאוד מאוד חשוב לעבוד עם ספקים שאתה יכול לסמוך עליהם. אם אתה לא עובד עם ספקים שאתה יכול לסמוך עליהם, מה קורה? זה באמת בעיה, אבל לא רק שאתה יכול לספקים שאתה סומך עליהם, ספקים שהגיעו מיניב שפירה, יש לנו שם טוב באמת בשוק, אני לא רוצה בשביל באמת להגיד משהו, אבל הם באמת, אנחנו אוהבים אותנו, אנחנו משלמים הכל בזמן, אנחנו עובדים הכל נכון, אנחנו באמת מסדרים את הכל, כשאני שולחת לקוח אני יודעת שיטפלו בו כמו שצריך, כשאני שולחת לקוח ליצרן אני יודעת שהיצרן הזה יטפל בלקוח שלי כמו שצריך, אם לא אני אשב לו על הראש ואני אומרת לו אני שולחת לך, זה חשוב לי. זאת אומרת אנחנו, אני אומרת לכם, הכי חשוב לי שאתם תצליחו, אני הולך איתכם יד ביד, אנחנו פה ביחד איתכם, אנחנו לא הולכים לשום מקום, זה הביזנס שלנו, זה מה שאנחנו עושים. זה מה שאנחנו אוהבים גם. זה מה שאנחנו אוהבים, אנחנו חיים את זה ביום יום, בשוטף, את הלימודים, את הצורפות, את התכשיטים, אנחנו עושים גם וגם וגם. זה מה שחשוב לנו, אז יש לכם פה בית, המשפחה שלנו, זה משפחה. אתם באים למשפחה שלנו. אתם באים למשפחה, כל לקוח או כל תלמיד שמצטרף אליי, אם זה ללימודים בצורפות, אם זה לליווי אישי עם יניב, אם זה לקורס קולקציה, אם זה לקורס הקמת ותכשיטים, הם נכנסים לבית למשפחה, הם יודעים שיש להם פה מקום לשאול שאלות, הם יודעים שיש להם איפה את מי לשאול, אם זה את יניב, אם זה אותי, כל מה שצריך. במקום אחד. עכשיו בהדרכה עצמה יהיה לכם גם שאלות ותשובות, גם יש לנו שאלות ותשובות בתחילת השיעור, תחילת השיעור זה לגבי הדברים שעשינו שיעור שעבר, ויש לנו שאלות בסוף השיעור לגבי מה שאנחנו עושים, כן? וזה מאוד מאוד חשוב השאלות האלה, ולקבל תשובות על הדברים האלה. בנוסף לזה, יש לנו, השידור עצמו למעשה הוא מוקלט, יש לנו מערכת קורסים מאוד מאוד מסודרת ומאוד מתוכננת, שאנחנו למעשה, הדבר הזה מוקלט, תוכלו לראות אתכם גם אם אתם נמצאים בתוכנית עצמה, באותו יום שאנחנו משדרים את זה, אפשר לראות את התוכנית עצמה, ואם אין לכם זמן, או אתם יכולים לראות עוד פעם אחת, עוד כמה פעמים שאתם רוצים, בזמנכם החופשי, זה פתוח בשבילכם. יש לנו מאוד משהו מאוד מאוד חשוב, זה קורס שהוא תכלס, הוא לא עכשיו דיבורים וזיוני מוח, סליחה על המילים, באוויר. זה קורס שאנחנו ניתן לכם כל שבוע וכל שבוע, משימות. משימות שצריך לעשות אותן, אם אתם רוצים להתקדם, ותעשו את המשימות האלה, תתקדמו בצעדי ענק, אתם למעשה תוך 3 חודשים יכולים לצאת עם רעיון לקולקציה שלכם, עם סרטוטים לקולקציה שלכם, עם תמחורים שהם יהיו טובים לקולקציה שלכם, וככה תוכלו להגיד וואלה אני צריך בשביל הדבר הזה ככה וככה כסף, זה מה שאני רוצה לעשות ועל זה אני הולך, כן? בין אם אתם צורפים או לא צורפים, זה לא קשור בכלל. נכון. בנוסף, כאילו יש לנו למעשה בקורס עצמו, יש לנו כמה שיעורים, ויש פגישה ראשונה עם יניב, ראשונה איתי בדרך כלל, אחרי 3 שיעורים, אחרי שיש לנו כמה וכמה דברים, ואז אנחנו בונים את הרעיון שלכם, אנחנו שומעים על הסקיצות הראשונות שעשיתם את עצמה בעצמכם, ואומרים אוקיי, זה הקולקציה שאנחנו הולכים ללכת עליה, וככה נגיע לתוצאה מקסימלית ומקצועית. ובנוסף, בסוף הקורס, היא עוד אישה איתי ביחד, שזה מי שנכנס לתוכנית עצמה, ואז לקראת סוף הקורס שאנחנו רואים מה עשינו, מה התוצאות שקיבלנו במשך הקורס הזה, ומה אנחנו עושים שלב הבא כדי לייצר את זה, או כדי למכור את זה, או כדי לשווק את זה, וכן הלאה. כי זה מאוד מאוד חשוב לדעת מה השלב הבא שאתה הולך לעשות. על מה נעבור למעשה על הקורס? אוקיי, פה אנחנו קצת מפרטים לכם מה אנחנו עובדים ב-12 המפגשים האלה. מה בכלל תעצרו בקורס הזה? למה אנחנו בכלל עושים לכם את הקורס הזה? אז ראינו שיש לנו כל מיני טכניקות, יצור וכל זה. אז מה אנחנו נעשה? קודם כל אנחנו נעשה שיעור מבוא של תיאום ציפיות. הנחיה של תהליך למידה. מה המושגי יסוד בתחום? אנחנו נבין רגע שנייה לאיפה אנחנו נכנסים. אחר כך אנחנו נתכנן את האסטרטגיה, אנחנו נשלח לכם שאלון, אתם תמלאו אותו. יש לנו שאלון מסודר. עכשיו עבר קורס שעומד להסתיים פה עוד 3 עד 4 מפגשים, נכון? כן. הם כבר, הם פשוט לא אמינות, אני לא יודעת לצייר, אני לא יודעת זה, אני לא יודעת זה, ככה הם התחילו עם אני לא יודעת.
היום הן מציירות, היום כבר מתמקדות, עוד שנייה אנחנו מתחילים את הייצור, אז יש כבר קדימה, יש טווחי מחירים, זאת אומרת, הכל יותר ממוקד, וכשזה יותר ממוקד, יותר קל להתחיל ולהתקדם, ברגע שזה נמצא במקום של חוסר מודעות. את הפגישה האישית אנחנו עושים טיפה קצת אחרי ההתחלה, כי אנחנו רוצים ככה למקד אותך כדי לא לפספס, אבל שוב, אני רוצה לתת לכם איזשהו ביטחון פה. אם יש צורך ואתם רוצים עוד משהו, אין דבר כזה, אנחנו פה בשבילכם. אם צריך עוד שיחה עם יניב, יהיה עוד שיחה עם יניב, אם אתם צריכים עוד זה, אנחנו אתכם יד ביד. אז פגישה אישית עם יניב, זה קצת אחרי שעבדתי, אחרי שהכנתי את החזון הטעות, אחרי שעשיתי, עניתי על השאלות, שיש לי איזשהו רקע, אני יושב יחד עם יניב, והוא עוזר לי לחדד את הנושא. יניב, אין מה לעשות, הוא המון שנים בתחום, וזה מה שהוא עושה. אנחנו עובדים על הלקוח שלי, מי הוא? מה הוא עונד? איפה הוא קונה? איפה הוא רוכש? איפה אני יכול למצוא את עצמי? שם אני אהיה. מי המתחרים שלך, מה הטווחים המחירים שאתה הולך למכור אותך, וככה תהיה מאוד מאוד ממוקד, ולא תהיה באוויר. אנחנו מפתחים את הקולקציה, ממה היא מורכבת, איך אני בוחר את הרעיון שלי, איך אני יוצא רישומים כדי להוציא את זה לפועל. חברים, זה תכלס, זה לא עכשיו באוויר, זה תכלס, עושים ציורים, עושים סרטוטים, משווים את זה לאנשים. ואתה לא חייב להיות סרטט, אני שוב מציינת את זה כי זה חשוב, אני אומרת לכם, יש לנו פה בנות שהם עושות את הקורס הזה, הם לא טלי, אבל אנחנו לא יודעים לסרטט, אנחנו למתוח קווים אנחנו יודעים, להשתמש במחברת עם משבצות ולעשות איזה קווים ולרשום 8 מילימטר, 10 מילימטר, 2 מילימטר, אנחנו יודעים, אנחנו יודעים, אני מלמד אתכם את הכל, לא לדאוג, אנחנו פה איתכם. אנחנו מלמד את הרובעים של החומרים שצריך לעשות, את מה שצריך להכין לדברים עצמם, את כל הידע שאנחנו יודעים פה הוא פרוס למעשה בשבילכם. נבחר את שיטת הייצור דרך במפגשים האישיים, דרך הקולקציה שתעשו, דרך התמחור שתעשו, אנחנו גם נבחר את השיטת ייצור, וגם אני אתיר לכם את הספקים שלי. אתם לא צריכים עכשיו לחפש ספקים וכאלה, ולבדוק אותם, הם טובים, הם לא טובים, אמינים, לא אמינים. אני אחבר אתכם ליצרנים הכי אמינים בשוק. היצרנים שאפשר לעבוד אותם בלוח זמנים, היצרנים שיתנו לכם שירות מאוד טוב, כי הם מכירים אותי. ברגע שהם מכירים אותי, וברגע שאני מפנה אתכם אליהם, הם יעשו את המרב בשביל להביא לכם את השירות הכי טוב שיכול להיות, כי הם מכירים אותי, כי זה מאוד מאוד חשוב, מאשר סתם להגיע ליצרן, תגיד לו תעשה ככה וככה, הבן אדם לא מכיר אתכם, לא יודע מה אתכם, אבל ברגע שיש מישהו מאחוריכם, חברים, לא נעים, אבל יש לכם גב, הגב שלי ושל טלי זה גב מאוד מאוד חזק בתחום התכשיטים, ואנחנו קהילה מאוד מאוד חזקה ותומכת בתחום הזה. מה עוד יהיה לנו שם? אנחנו נעבוד על עבודה, על תקציב תמחור. אם יש לכם עסק, זה לא סתם, אנחנו צריכים 10,000, 20,000, 200,000, 300,000. בעיה שיש לנו את התוכנית עצמה, אנחנו נדע בדיוק כמה כסף אני צריך. אני יודע אם אני עושה ייצור שהוא להמוני, ואני צריך 7 מוצרים מכל דבר, ואני עושה את זה בזהב, ואני צריך את זה לידע. יש לנו טבלאות, אנחנו נביא לכם טבלאות אקסל, וטבלאות אקסל די ממוקדות, שאפילו עם מוסחאות מסודרות, זאת אומרת, אתם רק צריכים להציג מספרים. וגם איתם אנחנו נעבוד איתכם, אתם צריכים להציג מספרים בתוך התקצוב, כשתעבדו, אין מה לעשות, יש גם שיעורים, אנחנו לא יכולים לעשות הכל בשבילכם, נכון? כן. זה טבלאות שאנחנו עובדים הרבה מאוד שנים, בעסק שלנו, בתמחור שלנו, במחירה שלנו, אתם כאילו מקבלים פה משהו של הרבה מאוד שנים, שזה מונח לכם עליה. אבל גם לנו עשו את זה בעבר, אז אנחנו פה נותנים לכם, גם אנחנו קיבלנו ייעוץ, גם אנחנו עבדנו על דברים, אז אמת, ויש גם את כל הנושא הזה של תפעול העסק, מיתוג, אריסה, שליחויות, איך אנחנו עושים את כל הדברים האלה? תיקונים, יש הרבה מאוד דברים שאתם לא מודעים אליהם, ובאי שאתם מודעים אליהם, ותכניסו לכל התמהיל של העסק שלכם, יהיה הרבה יותר קל למכור לכם ולשווק את הדברים, כי תדעו לאיפה אתם הולכים, לא יכולים להפתיע אתכם. ושיווק ומחירות, גם פה אנחנו רוצים לעזור לכם. אמנם זה לא המיין ביזנס שלנו נושא שיווק ומחירות, אבל אנחנו יכולים לתת לכם פה הרבה עצות של דברים שאנחנו למדנו, מה היה לפני שעשינו דברים ומה היה אחרי, ואיזה דברים יכולים לעבוד לכם, גם בלי להוציא המון כסף על הדברים האלה. איך אפשר להתחיל, טיפים למחירות, מה אפשר לעשות, גם בנושא השיווק, חלק יגידו אני עשיתי קורס פה, עשיתי קורס שם, אין בעיה, הכל טוב. עוד כמה טיפים לא יעשו אף אחד פחות טוב או יותר טוב. ובסופו של דבר יש לנו הדרכת סיכום עם הכוונה להמשך הדרך, שזה פגישה איתך, לא?
כן, פגישה איתי זה מה שאומר. פגישה סיכום זה 14 וזה הדרכת סיכום. אפשר גם לצריך לקחת על אם צריך, כן, אם אנחנו צריכים יותר בקטע של הניהול. אין בעיה, כל מה שצריך. תקצוב, כן, שהדברים האלה זה מאוד מאוד חשוב. אני פה תמיד, כולם, התלמידים שלי יודעים שאני תמיד נמצאת, הם מתייעצים איתי כל הזמן, אני תמיד נותנת עוד פידבק ועוד משהו ועוד טיפ ועוד זה. כל הזמן, לאורך כל הדרך, מה שצריך, אני כאן, אני לא... אין לי לאן ללכת, חבר'ה. כן, חברים, אנחנו... זה הבייבי שלי. בוא נגיד, הרבה אנשים יגידו, מה, אתם נפלתם על הראש, אתם מספרים לאנשים את כל הסודות שלכם, ואת כל החברים, אני אין לי עם זה בעיה, ולא לי ולטלי. מה שאנחנו למדנו, אנחנו למדנו ואנחנו יודעים אותם, וזה אנחנו בסך הכל שליחים שאנחנו רוצים להביא את זה הלאה. ואם תשתמשו עם הידע הזה, ואפילו עם הוובינר שעכשיו עשינו, ותיקחו מזה טיפ אחד או שתיים או שלושה, וזה יכול לעזור לכם, עשינו את הדרך שלנו. נכון. ואם אתם רוצים לבוא ולהצטרף לתוכניות שלנו, זה הכי מעולה, כי זה יפתח אתכם. כי לנו זה רק יעשה טוב, אתם תהיו חלק מהאנשים, חלק מהוויז'ן שלנו, אוקיי? ואנחנו מאוד נשמח לעזור לאנשים שיש להם את זה. כל הרעיונות האלה, אני יודעת, אני שמעתי, יש לי כל מיני רעיון במגירה, ואני מחכה שיקרה משהו, ואני... אז הנה, זה הזמן להציב את ה... להוציא את הרעיונות האלה מהמגירה, להוציא את החלום הזה שאתם אוהבות תכשיטים ורוצות לעשות, לא בשביל מקצוע, לא בשביל ביזנס. לאט לאט להתחיל איתו, לא חייבים להתחיל בגדול, אפשר להתחיל בקטן. בשביל זה אנחנו פה, בשביל להנחות אתכם, בשביל לעזור, בשביל להיות עצה, בשביל להיות אוזן קשבת, בשביל לעזור בכל הדברים האלה. ככה זה למצוא תחשיבים, למכור תחשיבים, טלי. זה למכור תחשיבים. וזה לא כזה מסובך, באמת שזה לא כזה מסובך. זה לא כזה מסובך, זה עניין של מה להגיד לכם, מה לעשות, תעשו, ופתאום תראו, וואלה, מכרנו תחשיב אחד, מכרנו שתיים, נותן לו הרגשה מאוד טובה, זה רק מפתח אותנו ומקדם אותנו קדימה. בסדר? אז מה אנחנו נותנים לכם שם? מה הבונוסים שלנו? קודם כל, אפשר להשתמש בסטודיו שלנו. יש לנו סטודיו, אם אתם יודעים, ברחוב אלת 6 בתל אביב. סטודיו עם שתי קומות, יש בו את כל הכלים של הצורכות. אם אתה מכיר, אתה יכול להשתמש. אם אתה לא מכיר, אתה יכול להשתמש בפגישות עם לקוחות. אם אתה מאזורים אחרים חוץ מתל אביב, זה הזמן להיפגש עם אנשים. אתה יכול להשתמש בזה. אפשרות להציג את התכשיטים, אנחנו נמצאים ברחוב אלת, זה רחוב מרכזי. אפשר להציג תכשיטים אצלכם, אצלנו בחנות שהיא קיימת, היא מוכרת גם במחירים, גם באונליין, במחיר מיוחדים שלכם. אתם הולכים עכשיו הולכים לבנות גם למעשה למי שמצטרף לתוכניות, אנחנו עובדים לכם למעשה אתרי אינטרנט. אנחנו עובדים על זה, כן, עובדים על זה, שלמעשה יותר קל, במקום עכשיו שלהם 10,000 שקל או 12,000 או 5,000 שקל לחנות באינטרנט, אנחנו עכשיו בדיוק במהלכים, במגעים, לבנות לכם משהו שיהיה הרבה יותר קל, הרבה יותר פשוט. הרבה יותר נגיש, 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 אי אפשר עכשיו להשב, אתם יודעים מה זה לבנות אתר, אני ויניב בנינו כמה וכמה אתרים, האתר הראשון שבנינו, אתם לא תאמינו, ב-2004? ב-2004, יואו, זה כזה מסובך כל פעם, כותרות, לבחור, גודל, עניינים, תמונות, עניינים, אנחנו מספר לכם בדיוק מה אנחנו עושים, תעשו את זה ויהיה לכם הרבה יותר קל. כן? נביא לכם פשוט. רשימה של ספקים אנחנו ניתן לכם, כל הספקים שאנחנו עובדים איתם, אם זה ציפוי, ואם זה יציקה, ואם זה לייזר, ואם זה הדפסה, ואם ומה זה... ומה מתאים למה? נחבר לכם את הרשימה של הספקים של זה. קודם כל, זה יותר קל שמישהו מדריך אותך, אין מה לעשות, כמו אימון אישי בספורט, כמו אם לקחת אינסטלטור, כמו לקחת אימון אישי לחיים, כמו שאנחנו לוקחים אימון אישי, כמו שכל דבר אנחנו לוקחים מישהו שמייעץ לנו שהוא מקצוען, מה לעשות, זה חוסך זמן, זה חוסך כסף, זה חוסך המון דברים, זה חוסך תסכול, זה חוסך בעיות נפשיות, זה חוסך בסה, חוסך כסף שאני מפסיד אותו. פסיכולוגים בהמשך וגם. פסיכולוגים. עכשיו עוד דבר, יש לנו למעשה, בגלל שאנחנו עובדים צופות לאור הקורונה, וזה עשינו שיעורים קורסים דיגיטליים בצופות. עכשיו, למי שאין ניסיון בצופות ורוצה להתחיל לתרום ולנסות את זה, יש לנו שתי שיעורי מתנה שאפשר להיכנס לקורס הדיגיטלי הזה, בקורס הדיגיטלי תלמדו ממש איך מכינים תכשיטים. תראו את זה כמה שזה לא מסוגל. איך תופסים את הפצירות, איך מנסרים, יש שם בקורס כל מיני גם טוטוריות וכל מיני עבודות יד וכל מיני סקיצות, שבעצם העובדה שתקחו את שתי השיעורים האלה, בזה לבד תוכלו לעשות תכשיטים בעצמכם אם תראו את החומרי גלם. בנוסף לזה, יש לכם 20% הנחה בקורסים של הבתי ספר, מה שאתם רוצים, אם יש לנו
קורסים של זהב, בקורס של ריינה, בקורס עיצוב קולקציה, ובקורס התחלה בצורפות, בקורס מתקדמים בצורפות, יש לנו הרבה מאוד קורסים שיכולים לעזור לכם להתקדם בתחום הצורפות, ויש לכם 20% הנחה. בנוסף לזה טלי, זה מאוד יקר הדבר הזה. שתי פגישות אישיות עם יניב שפירה, באורך של שעה. פגישה עם יניב. בפגישה אתם צריכים להיות מאוד ממוקדים, להבין מה אנחנו רוצים לעשות. יניב מכוון אתכם, הוא יודע, הוא מכיר את זה, הוא כבר עושה את זה, הוא מלווה אנשים, הוא עוזר להם. הוא חי את זה, זאת אומרת, זה החיים שלו, תכשיטים ויצור ומוצר וקולקציה, ומה אני צריך לעשות, ואיפה אני צריך... זה החיים שלו, תאמינו לי, זה החיים שלו. לא משנה מה אני אומרת לו, עזוב אותך, אין, זה החיים שלו, הוא תותח בזה, הוא אוהב את זה, וזה הרצון שלו לראות אתכם מצליחים. אתם מצליחים, זה הצלחה שלנו. אל תשכחו את זה. ההצלחה שלכם היא הצלחה שלנו. אנחנו רוצים להביא אתכם למינימום טעויות ומקסימום הצלחות. זה המשפט שלנו, זה מה שאנחנו רוצים. אז כל פגישה אישית איתו היא באמת הכי הרבה שאפשר לקחת. כל אחת ששווה בשווי של 1,600 שקל, שני הפגישות יחד. זאת אומרת, כל פגישה רק לשבת שעה עם יניב זה 800 שקלים. עכשיו תראו, ה-800 שקלים האלה, המחיר זה לא מחיר אוקיי לשעה, זה מחיר של ידע, יש לי פה הרבה מאוד ידע שאני מוכן לתת לכם אותו בשביל להתקדם. מספיק שתספרו לי את הסיפור, תבואו, אני יכול לכוון אתכם נקודתית מה לעשות. אני אספר לכם סיפור קטן על, של ידע שלי, אני עבדתי עם הזמן, הייתי הרבה שנים גר בתאילנד, והייתי עובד בחברה מאוד גדולה שעובדת בתאילנד, מוכרת תכשיטים. עכשיו החברה הזאת הייתה מייצרת תכשיטים לחברה הגרמנית, היא מייצרת מכל מודל למעשה 3,600 יחידות ממודל אחד. עכשיו בתקופה הם היו עושים פירסינג, כן? והם רצו את זה עטיפה לפירסינג וקופסה לפירסינג שאפשר להכניס את הפירסינג ולהציג אותה. אז מה הם היו עושים? היו איזה דיספלי מסוים שכל פעם היו מפרקים את הפירסינג, את ההברגה שלו, מכניסים את זה לתוך הקופסה עצמה ואז סוגרים את הפירסינג. אני, מה שראיתי אותם בעזרת מילה אחת שאמרתי להם, עשיתי להם חריץ בתוך המודל שלהם, פתאום נחסך להם מלא זמן עבודה. מלא זמן עבודה, הם עשו את הדברים הרבה יותר מהר, הרבה יותר יעיל, הם עשו מזה מלא כסף, ותחשבו, פתאום לקרוא 3,600 מוצרים, מודל אחד, זה חבל על הזמן, כן? בפחות זמן, מה שהם היו מייצרים את זה לפני זה, זאת אומרת, יש פה חיסכון עצום. זאת אומרת, רק טיפ קטן כזה יכול לתת לך הרבה מה שאתה יכול. אז רק מחיר הקורס עצמו היום הוא 6,970 שקלים. שווי כל הקורס הזה, כולל כל הטבות שאני דיבר עליהם עד עכשיו, הם שוות 11,070. אבל מה אנחנו מוכרים לכם היום? מה המחיר המיוחד שלנו היום? הוא 4,970. אבל לא. אבל לא, אנחנו עושים לכם פה מבצע מיוחד, מבצע חבל על הזמן, כדי שתקנו וכדי שתיקחו את הצעד הבא, מחיר מיוחד 3,970 שקלים, אפשר לפרוס את התשלומים, וקודם כל חשוב לנו לדעת שאתם רוצים את התהליך, אתם רוצים להתקדם לתהליך ושילך את הצעד הבא. אז עשינו פה מחיר מאוד מאוד מיוחד בשביל מי שרוצה ללכת ולקחת את הצעד הבא ולהצליח בתחום עצמו. אין בעיה עם תשלומים, אין בעיה עם צ'קים, אין בעיה עם הכל, הכל אפשרי, אנחנו באים לקראתכם, זה לא ממש, אין לנו יותר מדי הגבלות על הדברים האלה, אני מוכרח את זה ל-10, ל-11. אנחנו פה בשבילכם, אנחנו רוצים שתצליחו. אני יודעת שאם יש פה אנשים שנשארו איתי, אני יודעת שהם רוצים, אני מבטיחה לכם, זה הכי חשוב, שאנחנו נותנים לכם את עצמנו, אנחנו איתכם חבר'ה, אנחנו יש לכם פה בית, זה לא עוד קורס דיגיטלי שאתם קונים באינטרנט ואתם עושים אותו, לא חבר'ה, זה לא עוד קורס, יש פה אנשים שעומדים מאחורי זה אנחנו, זה אנחנו מדברים איתכם, יש לנו בית, יש לנו סטודיו, יש לי תלמידים, יש לנו מקום, אתם כמו ילדים שלי, אני רוצה שאתם תצליחו, אין דבר כזה. אתם תעשו את מה שאני מנחה אתכם, אני רוצה שאתם תגיעו אלינו, אני רוצה שאתם תעשו פה משהו טוב שיכול להיות לאורך שנים, זה הוויז'ן שלנו ואנחנו חולמים על זה, זה הבייבי שלנו ואנחנו רוצים לתת מהידע שלנו, אין פה תחרויות, אין פה כלום, לא משנה מה יגידו לכם, בטח הם תחרותיים, הם רוצים ככה, הם... לא, אנחנו פה רוצים לתת, יש מקום לכולם חבר'ה, יש מקום לכולם, אין מה לחשוש, אתם צריכים לעשות דריסת רגל, אם מי שרוצה באמת זה מה שמתאים לו, תעשה דריסת רגל בעולם התכשיטים, כדי להתחיל משהו באיזשהו עולם, באיזשהו עסק, אתה חייב להתחיל להניע את הגלגלים, וזה הדרך להתחיל להניע, כי יש לכם פה מישהו שמכוון אתכם כמו איזה חץ, תעשו
צעדים, כמו במתמטיקה, 1 ועוד 1 שווה 2, זה ועוד... ככה זה הדברים הולכים ובנויים, אנחנו מנחים אתכם, אנחנו מבילים אתכם, אנחנו זה שנוביל אתכם וננווט אתכם לאיפה שאתם צריכים להגיע. ככה תקבלו את הביטחון שלכם שאתם עושים בצעד הנכון, תקבלו את הביטחון שלכם בצעדים שאתם עושים, בקולקציה שאתם עושים, בחומרים שאתם עושים, בטכנולוגיה שאתם תעשו אותם. אנחנו יוצאים פה בשביל ותצליחו. המטרה שלנו תצליחו ותצליחו בגדול, וכל מה שאתם רוצים אנחנו פה בשבילכם. יש לכם שאלות משהו לאנשים? תקשרו אלינו, זה הטלפונים שלנו, הנה שמנו לכם פה את הטלפונים, אנחנו נשמע. נשמח לשמוע, תקשרו אלינו, אנחנו פה זמינים בשבילכם. אם יש לכם עוד איזה שאלות, מישהו רוצה לשאול משהו, רוצה להגיד משהו, נראה לו, לא נראה לו, משהו... קודם כל, הבאנו לכם ידע, אנחנו רוצים לדעת, אם קיבלתם פה ידע, האם זה עזר לכם, מה? איך היינו, איך נשמענו? אם אתם מאמינים לנו? תקשיבו, אני ואני בתחום הזה כל כך הרבה שנים, באמת, אנחנו עברנו סיפורים, היינו בצרפת וניסינו למכור, זאת אומרת, ניסינו כל מיני דברים, גם אנחנו בעצמנו ניסינו כל מיני דברים, היינו באיזה תערוכה של תכשיטים, ביז'וטרי קוראים לזה בצרפתית. למדנו מזה ונתקענו, והיה גם כיף, עשינו גם כסף, עשינו חוויות, ולמדנו מזה. חברים, אנחנו פה בשביל שתתקדמו. אני יכולה לספר לכם שכשאתה נתקע, אתה מוציא מעצמך יכולות שאתה לא ממש מאמין למה אתה יכול להגיע. זוכר בצרפת שנתקענו. חברים, היינו, ובדרך כלל שאתה קולה תכשיטים, מוכר תכשיטים בחוץ לארץ, אתה הולך עם משהו שנקרא קרני. קרני זה למעשה משהו שאתה עובר בין מדינה למדינה, ואז אתה לא צריך לשלם מיסים על התכשיטים שאתה מכניס אליהם, אלא אם כן אתה בא לתצוגה איתם, כן? ואמרנו, אוקיי, אנחנו הולכים להציג אותם, ויצאנו לתכשיטים, וגמרנו להציג לתכשיטים, באנו להיכנס ללעלות על הטיסה, טלי הלכה לצ'קין, ואני הלכתי להזדקות על הצ'קין, על התכשיטים עצמם, לקבל את הפתק זיכוי שלי. עקבו את יניב שמה ולא רצו, אמרו לי בואי תעלי את לטיסה, ועד שיניב יתעכב במחס, אמרו אין דבר כזה, הוא יעלה לטיסה הבאה. אמרו לי, מה זאת אומרת לטיסה הבאה? אני עזוב את בעלי פה עם כל התכשיטים עכשיו ללכת. אז טוב, אז לא עלינו לטיסה ונתקענו בפריז, זה עוד איזה 10 שעות. ונתקענו ב-10 שעות, ואז היינו עם 50 יורו בכיס, זה מה שהיה לנו. אבל מה היה לנו תכשיטים עלינו? אמרנו, אוקיי, נתקענו עם 50 יורו, אנחנו צריכים כסף, בואו נלך למכור את התכשיטים. ובאמת יצאנו מהשדה תעופה, הלכנו לקהילה היהודית בצרפת, בפריז, ומכרנו להם שם משהו כמו ב-2,000 יורו. לא תכננו את זה, אבל נתקענו לעניין, נתקענו לבעיה, ראינו את הדרך, רציתי שם, הלכנו, מכרנו ב-2,000 יורו, קנינו דברים, קנינו תכשיטים, וחזרנו עם זה לארץ. היה ממש ממש מעניין ומעלה, מעלה, לא? כן, אנחנו הוצאנו מעצמנו דברים שלא לא ידענו שאנחנו נוכל לעשות. למה זה לא יורד? אז אם אתם רוצים את העזרה שלי, אם יש לכם, אתם רוצים להתייעץ איתנו, אנחנו נשמח אם תיצרו קשר איתנו, תשאירו פה את המספר טלפון שלכם, אנחנו נמצא אתכם קשר או היום או מחר, ונראה איך אנחנו מתקדמים הלאה. רגע, מי זאת אמרה אחרי גאות בשנקר? היא אמרה כי היא עשתה אחרי גאות בשנקר, היא אמרה לי, גאות בתחום הריינו, התחברתי לכל מילה. אני לא רואה את השם שלך, לא, קודם יניב. השכלתי בתמונה. השכלתי הכוונה. הדעיה. אני בחורה. חיפשתי בנרות, הנה זאת. אנחנו שמחים שחיפשת בנרות גישה שמצאת אותנו בסופו של דבר. עד מתי המבצע? בעיקרון אנחנו עשינו מחיר מצוין להיום. אני יכולה לאפשר אותו עד לימים הבאים. שאפשר לדבר איתנו מחר. עד יום שישי נעשה. עד יום חמישי, כן, יום שישי לא עובדת.
אבל עד יום חמישי אנחנו נשמח לעשות טלפונים, לדבר איתכם, אנחנו רוצים להתחיל את הקורס עוד מעט, נסיים עם הבנות שעכשיו באמצע הקורס, להוביל אותם, להתחיל איתכם, להתארגן לזה, זה באמת, זה לאנשים שאמרתי לכם שיש להם את הוויז'ן הזה, וזה מעניין אותם, אנחנו רוצים להוביל אתכם יד ביד. צריכים את הביטחון, אתם צריכים את הביטחון, שאתם עושים לדעת את הצעד הנכון, את הדרך הנכונה, ואתם צריכים להגיד שאתם מאמינים בנו, כן? אנחנו רוצים את זה שאתם תאמינו בנו, תאמינו בדרך, כן, אנחנו פה בשביל לתת לכם את כל הידע. אז מי שמוזמן יכול לשלוח לשיר לשירות פה את המספר הטלפון שלו וליצור אותו קשר, או תתקשרו אלינו היום או מחר ואני מצליח לעזור לכם כדי לעבור לשלב הבא, נכון? ולהצליח בתחום התכשיטים. חברים, יש בזה מלא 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 כסף, גם בתקופת הקורונה יש מלא כסף, יש לנו עכשיו את בלק פריידי ואת כל הדברים האלה, הסכום של התכשיטים הוא רק עולה ועולה כל שנה ושנה, אז אם תפתחו לכם עסק בתכשיטים וביוקו דרך האינטרנט, מבטיח לכם שיהיה לכם אחלה עסק. ויכול לך משפט את זה, העיקר לא לפחד כלל. לא צריך להתחיל בגדול, לא צריך עכשיו להשקיע מיליונים. חבר'ה, בקטן. Everything is possible. הכל פוסיבל, הכל אפשרי, אז אנחנו מחכים לכם, נשמע לכם. ושיהיה יום טוב, בסדר? קל לי עוד משהו? שמחנו להעביר לכם, אני באמת מקווה שהעברנו לכם חומר וידע טוב, ושהבנתם מה שאנחנו מדברים, ואנחנו מחר, אם שרוצה לשוחח איתנו, אנחנו נשמח. ואנחנו נהנו מזה מאוד. אז שיהיה לכם ערב טוב. גפן, אנחנו נדבר איתך מחר, מעולה. גם בקשר לראינו, גם להתחיל תהליך משותף, אין בעיה. וכל מי שרשם לנו פה, גם אדר וגם נאה, גם איש. אנחנו בעצם נתחיל איתכם את התהליכים, בכיף. הנה, יש לנו פה עוד אחד, יופי, מעולה, מעולה, מעולה. גפן, מעולה גפן, סבבה, נדבר איתכם מחר, מעולה. ביי ולהתראות. תודה, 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 תודה שבאתם ושמעתם ולקחתם מהזמן שלכם, זה לא מובן מאליו בכלל. תודה, תודה. תודה לכם. ביי ולהתראות. ביי ולהתראות. איך אנחנו מתנתים? שינה. כן, זה בלי הפעול. Yeah, for everyone.